טוב, אז שלום לכולם ולכולן. רגע, איפה המצגת שלי? <laughs> אני יכול לדבר גם על זה, אבל... אוקיי. אז כיף להגיע לפה שוב, לאייקון, ומי שלא מכיר, אז אני אמנון הלל, וכבר די הרבה שנים מתעמק בהארי פוטר, יחד עם ענת, אשתי שגם בנתה גם את המצגת של היום, רק לא עומדת מול הקהל, ולקח לה שנים לשכנע אותי לקרוא את הארי פוטר, כי אני לא מאלה שקראו... ישר שזה יצא, ולקח ממש כמה שנים טובות לשכנע אותי. אחרי שקראתי כבר, כל כך התלהבתי כמה פעמים, שרציתי ללמד על זה שיעור. זה התחיל משיעור בבית ספר הדמוקרטי בחדרה, ואחר כך זה נהיה הרצאות בעצם בכנסים, וזה מה שאנחנו עושים היום, זה נקרא סוד הקסם. אז זהו, אז יש לנו איזה 30 הרצאות, חלק היו בכנסים, וזאת הרצאה חדשה לגמרי, שנקראת לומוס, לפי נושא הכנס, שמדברים על התעוררות. אז לקחנו את זה למקום של התפכחות ושינוי. אז ננסה לדבר בשעה וחצי הקרובות על התפכחות בהארי פוטר. נפגוש כל מיני דמויות שמתפכחות, שפחות מתפכחות. נדבר על טכניקות הכתיבה קצת ועל איך אנחנו מקבלים את זה בסיפור. ו... רגע, אוקיי. אני רוצה לפתוח דווקא משורה דמבלדורית, אבל לא שדמבלדור אומר, שהיא מופיעה ביצירה מאוחרת יותר של... צ'ייקי אוקיי, רולינג, בספר החמישי בסדרה הבלשית שלה ואנחנו פוגשים שם אה, רופאה, דמות חשובה שאומרת לנו משפט, אני אומר דמבלדורי, תראו אנחנו לא הטעויות שלנו, מה שמראה מי אנחנו אה, לא נראה לי שרואים טוב את המצגת, אולי אה, חושך או משהו? מצליחים לראות מאחורה? לא, אוקיי, אם יש משהו אנחנו לא הטעויות שלנו, מה שמראה מי אנחנו, זה מה שאנחנו עושות בנוגע לטעויות שלנו. אוקיי, okay, we aren't our mistakes, it's what we do about the mistakes that show who we are. ממש, נכון, משפט ברוח דמבלדור, ושוב, יש פה ניסוח שכביכול אפשר להגיד, הרבה פעמים אומרים, תלמד מה הטעויות שלך, אבל פה היא לא שמה את הדגש על ללמוד מהטעויות, אלא אנחנו לא הטעויות, זאת אומרת, על התפיסה שלנו את עצמנו ועל האפשרות שיש לנו גם כשטעינו, לעשות איזושהי החלטה בהקשר הטעות הזאת, וזה הדגש בעיניי יפה ומתאים מאוד גם להארי פוטר ולמה שאני אלך לטעון כאן. ועוד ציטוט ככה נדבר הרבה בתיקון, בהתפכחות נדבר על חרטה, נדבר על שינוי או חזרה בתשובה. אומר פטריק מקולי, הוא פרשן אמריקאי של הסדרה, פרופסור וכתב ספר מעניין, into the Pensive, ממליץ על הספר, והוא אומר החרטה, רמורס, היא שינוי של העדפות, פריוריטיז. ושעל הערכים אשר מוביל לשינוי בהתנהגות. זהו מעבר מן הפחד אל עבר האומץ. ומשום כך ג'יני וארי קראו לבן שלהם על שם שני אנשים פגומים כל כך, סברו סנייפ ואלבוס דמבלדור. כלומר, כן, החרטה בתור אתה צריך לשנות את הערכים שלך, וגם יש לזה אחר כך ביטוי בהתנהגות שלך. ואמרתי התפכחות, גם בתקציר כתבתי, בעברית יש קשר תמיד מעניין בין השורשים שהם עם אותיות דומות, נכון? ק וכ, ט ות, יש הרבה פעמים קשרים שהם לא ברורים מאליו בין מילים שכביכול השורשים שלהם מאוד שונים. אז גם פה אנחנו מדברים על התפכחות, אבל יש קשר בתוך העברית כבר נכון, שאנחנו חושבים על מישהו פיקח באופן טכני, נגיד אפשר להגיד שהוא לא שיכור. נכון? לא תחת אלכוהול, נגיד שהוא פיקח. אבל אנחנו כבר חושבים על זה בתור, בהשאלה גם, נכון, מי שהדעה שלו עכשיו צלולה, וגם קשור לפקח בקוף. כלומר, מי שפוקח את עיניו, הוא מי שהתפקח. כאילו קודם הוא לא ראה את הדברים כמו שצריך, ועכשיו הוא מתחיל לראות אותם בראייה צלולה יותר. אז יש... קשר למרות שפתיחת העיניים היא פקח בקו"ף היא כאילו לא קשורה, אבל היא מאוד קשורה ואנחנו ממש מחליפים את המילים האלה בשפה. נכון, הפיקח רואה יותר מוצלח, מבין את המציאות, הוא גם, הוא כאילו התעורר מהשיכרון. קודם היינו באשליה, ומי שהתפקח, נגיד עליו, נכון, הוא כאילו חי באיזה אשליה, הונאה, משהו כוזב, ועכשיו הוא מצליח להתעורר מזה, ממש לפקוח את עיניו בקו"ף. וכן, זה תמיד איזשהו כיוון של מודעות, זה אפילו מקשר אותי לפיקח לאדם שהוא פיקח, זאת אומרת שזה בכלל שורש אחר, מילה אחרת בעברית, נכון? אדם שהוא פיקח, כמו חכם, כמו נבון, כמו חריף בשכל, הוא גם, זה מתקשר לנו למילים האלה, כי כביכול התהליך הוא משהו חיובי, שמישהו הצליח להתפקח בכף, הוא גם הפך להיות יותר פיקח במובן הזה. אז זה ככה, אנחנו לא שיעור לשון, אבל זה מעניין, וגם במחשבה על זה, לעומק, למה קורה כאן ולתהליך שנראה. עכשיו, עוד דבר שאני רוצה להדגיש שוב, בהתחלה הפעם כן עם דמבלדור עצמו, בספר הראשון הוא אומר משפט מעניין על האמת, כי הארי תמיד רוצה לדעת את האמת, זה בכלל מאפיין את הארי, מאפיין טוב, נכון? הוא הסיקר, הוא המחפש כבר מהספר הראשון, לפעמים אפילו קוראים לו גם המחפש, ככינוי גנאי, אבל הוא המחפש גם במובן של חיפוש אחר האמת, במובן הסמלי, ודמבלדור אומר לו, האמת היא דבר יפה ונורא, ולפיכך יש לטפל בה במרב הזהירות. וגם פה, הטענה שלי תהיה שההתפכחות אצל רולינג, התהליכים שהדמויות עוברות, הם תמיד, יש שמה כדי להתפכח, אתה חייב, יש איזשהו חיפוש אחר האמת. יש איזשהו ניסיון. האמת היא מורכבת, היא לפעמים נוראה, לפעמים לא מש, אף פעם לא מושלמת, אבל אסור לך להפסיק לחפש אותה. נכון? אם הפסקת לחפש אותה, אם ויתרת עליה, אז אנחנו נהיה כמו משרד הקסמים. אז נהיה כמו, נכון? ואז נאשים את מורפין גונד, שהוא בן אדם נוראי, אבל הוא לא רצח את הרידלים. ונאשים את, את אוקי, גם אדוני את הבית, כי היא הודתה שהיא שמה רעל, ולא נחקור אותה, ונאשים את סיריוס, ונאשים את ברטי קראוץ', אפילו הבן, ולא נעשה, ולא נעשה משפט, אפילו אם הוא אוכל מוות, האם הוא באמת היה באירוע? לא. זאת אומרת, יש לנו, אנחנו נהפוך להיות כמו הממסד בהקשר הזה, או כמו הדמויות השליליות, או כמו הדמויות שהפסיקו לחפש אחר האמת, אז כמה שזה מורכב, זה איזשהו ציר מרכזי בארי פוטר, בכלל בכתיבה של ג'יי קרונין, על החיפוש הזה. ובאמצע הסדרה, היה לי קטע מעניין, אנחנו כל כך עמוק בארי פוטר שהבת שלי קוראים לה לונה, הבת הבכורה, על שם לונה לאבגוד, ועשינו פה אפילו הרצאה על לונה פעם, והיום היא בת שמונה ומשהו, והיא פעם ראשונה שומעת את השישי, אוקיי? היא בא, בקריאה. לא שאני ממליץ לגיל הזה, חשבתי שזה יהיה הרבה יותר מאוחר, אבל ששני ההורים שלך כל היום עם הארי פוטר, אז אתה רוצה לקרוא. אז עכשיו היא, היא קוראת השישי, והיא שאלה אותי, אבא, על מה ההרצאה הזאת? אתה עושה הרצאה חדשה על מה? כי היא הייתה בהרצאות שלנו רק על הספר הראשון, או השני, או השלישי, מה שהיא כבר קרה, יש לנו גם הרצאות בודדות. אז היא אומרת לי, מה זה שינוי? תן לי דוגמה לדמות שמשתנה. עכשיו, תחשבו רגע, עד הספר השישי, קשה מאוד, כי כל השינויים, כמעט כל השינויים וההתפכחויות שעברנו, ישר עולה לראש נניח סנייפ, אוקיי, או דברים בולטים, אז הם יהיו בשביעי, וסוף סוף סוף הסדרה, והראשון הראשון שיהיה לנו זה בקטנה ברביעי. אוקיי? Okay, ממש בקטנה. אבל ברביעי, בלב הסדרה, הסופרת נותנת לנו משפט חשוב, שהוא שוב מגדיר בעיניי את, מה, אמרתי, את ההיבט המוסרי של ההתפכחות. שוב אנחנו עם דמבלדור, אחרי הרצח של סדריק. זכרו את סדריק, זכרו אם יבוא היום שבו תצטרכו לבחור בין הנכון לבין הקל. כן? Between what is right and what is easy. זכרו מה שקרה לילד שהיה טוב ואמיץ, ואדיב ואמיץ, שנקלע לדרכו של הלורד וולדמורט, זכרו את סדריק דיגורי. אז... המשפט הזה שהיא שותלת לנו כמשפט טוב באמצע הסדרה, מקבל הדהוד גם אחורה למה שראינו וגם עוד מה שאנחנו הולכים לפגוש בסדרה. והסופרת אה, עצמה בשנת 2000, אחרי הספר הרביעי, אמרה, מאוד חשוב עבורי הקטע שבו דמבלדור אומר שאתם צריכים לבחור בין מה שנכון לבין מה שקל ונוח, איזי. זו ההגדרה המארגנת, הסטאפ של שלושת הספרים הבאים שלי. כולם יצטרכו לבחור בגלל שמה שקל הוא לעתים קרובות לא נכון. שוב, תראו את הטוויסט הזה שהיא נותנת, נכון, זה לא, זה לא, היא לא אומרת טוב ורע, היא לא אומרת, וק... היא לא אומרת נכון ולא נכון, דווקא הערבוב הזה בניסוח, כמו קודם, אנחנו לא הטעויות שלנו אלא אל מה שאנחנו עושים איתם, היא משנה, משנה משהו מוכר לנו, מוסרי, אבל נותנת לו את הדיוק היפה הזה בעיניי, של המשמעותי מבחינתנו, של כמה פעמים הבחירות הקלות. או הבחירות המוסריות או הטובות הן משהו הרבה יותר קשה ופחות נוח. ובעיניי המשפט הזה כבר מגדיר לאן נלך עם ההתפכחויות עד הסוף. כשהדמות הראשונה שראינו משהו, אולי עולה לכם בראש, כאילו מי הראשון שפגשנו בעיניי, או שמצאתי בספר הרביעי כבר, שחווה איזשהו שינוי, עכשיו אני אסביר מה אני מתכוון. יש כל הזמן שינויים בארי פוטר, הרי זה ספר על בית ספר, שבע שנים, זה התבגרות, אז יש שינויים שקורים כל הזמן, אבל היום אני לא ארצה לדבר עליהם, הם גם מעניינים. נניח נביל עובר תהליך מדהים בשבעת הספרים, אבל לא הייתי קורא לזה בדיוק התפכחות. אין פה את ההיבט המוסרי של הגילוי או תיקון של טעות, יש פה... התפתחות, פתיחה, במובן של נכון שהוא מתפתח ועובר ומגלה בעצמו את הדברים, זה קצת שונה. או הרמיוני, למשל, כבר בספר הרביעי, פתאום יישפך אה, הגביע של אמיץ דלעת על ה... יחתים את המפה, לבנ... המפה בהוגוורטס, ויהיה לנו, כשהיא שומעת שיש 100 גמדוני בית רק בהוגוורטס, נכון? אז, אז אפשר להגיד שזה איזה רגע של גילוי, אבל זה לא שינוי מהותי בהרמיוני והתפתחות. אוקיי, נהיה לה יותר מצפון פוליטי, אבל הוא כבר היה שם מהספר הראשון. הוא פשוט עכשיו, היא גילתה את העובדה על, על הוגוורטס. אז לא על זה אני מדבר. מתי יש דמויות שכמו מכות על חטא, או דמות שאנחנו רואים שמנסה לעבור שינוי, אפילו אם עוד לא מצליח? בעיניי רק ברביעי, או אם יש לכם דוגמה קודם, והראשון באופן מפתיע וקצר שיש לנו ולא, זה ברטי קראוצ'ה האבא. ברטי קראוצ'ה אבא קראוצ אב, עשה דברים נוראיים. צריך הרצאה רק על הדברים הנוראים שהוא עשה, אפלים כל כך, נכון? כי הוא כל הזמן היה עסוק במשרה שלו, וכל הזמן היה עסוק בעצמו, ובאיך הוא נראה, נכון? ומתוך הדברים האלה, מתוך המטרות שלו, זה עשה, השתמש באמצעים נוראיים, כולל, אמרנו, כולל איך איכשהו היה הורה לבן שלו, ושפט אותו בעצמו, והשתמש באמצעים של טרור, ואמצעים אה, אה, להרוג גם בלי משפט, נכון? ולשלוח בלי משפט גם את, ה, את, ה, את, ה, את הרעים, נקרא לזה, אוקיי, ולהשתמש באמצעים שליליים, ואחר כך לשקר. ולשים את הבן שלו תחת אימפריוס, להוציא את הבן שלו מהכלא, לשקר, להחזיק את הבן שלו תחת אימפריוס חודשים, שנים. אה, נכון, כשברטה ג'ורקינס מגלה את זה, לפגוע בצורה, בצורה בלתי הפיכה בזיכרון כדי לחפות על מה שהוא עשה, עשה המון דברים נוראיים, אבל ברגע האחרון שלו הוא בא להתוודות מול ארי. הוא הגיע לדמבלדור כדי להתוודות, כדי להזהיר, אבל הוא לא מספיק, כי עיברתי קראוץ' הבן, רוצח אותו, מודי, שחשבנו, מודי המזויף. והוא אומר, עיניו של קראוץ' פלב דמבלדור, דמבלדור השתנק אדון קראוט שהוא הושיט יד ותפס בגלימה של ארי ואז גרר אותו אליו למרות שעיניו עוד באו בנקודה שמעל ראשו של ארי חייב לדבר עם דמבלדור הוא בקושי משתחרר מהאימפריוס עשיתי דבר טיפשי התנשף אדון קראוט שהוא נראה מטורף לגמרי עיניו התבלטו וטיפה קטנה של רוג גלשה במורד סנטרו נראה היה שכל מילה עולה לו במאמץ נוראי חייב לספר לדמבלדור תזהיר את דמבלדור אל, אל תעזוב אותי, הוא לחש. עיניו התבלטו שוב, הצלחתי לברוח, חייב להזהיר. חייב לספר, לראות את דמבלדור, אשמתי, הכל אשמתי. ברטה, מתה, אשמתי, הבן שלי, אשמתי. תגיד לדמבלדור, הארי פוטר. אדון האופל, התחזק, הארי פוטר. וזה קטע כאילו קטן, ובתוך העלילה של הרביעי, וכל התהפוכות שם, ווולדמורד חוזר, למה אני שם את הדגש? קודם כל, כי בעיניי זו פעם ראשונה, והיא מראה לנו שוב את המחיר הזה. פה מאוחר מדי, והבן שלו ירצח אותו, ושלט עליו בקללת האימפריוס שהוא שלט עליו, יש כל הזמן uh, ריבאונד כזה, וחזרות על מה ש... אתה משלם, על מה שקרה. כן, בבקשה. זה... אבל זה לא קורה בספר הרביעי. רגע? אוקיי, אז אני אדייק. שוב, הרבה דברים קרו. אם נלך על באמת... אוקיי, אני, אני, השאלה שלי הייתה על כן, איך היא מוסרת את הסיפור? כי, כי אם נלך על זה, הרי סנייפ השתנה והתפכח הרבה שנים לפני. <ש> <ש> לא, לא שזה מחוץ לסדרה, אלא שאנחנו קיבלנו את המידע בכוונה בסיפורו של הנסיך בשביעי. בסדר? אז אני, מה שאני מתכוון באמת על הדרך שבה היא מוסרת את הסיפור, כי יש הרבה דמויות שזה כן מאפיין, טוב ששאלת, כי זה מאפיין שלה שהרבה סיפורים של חרטה ותיקון והתפקחות קרו הרבה שקנים קודם. והשאלה מתי נמסר לנו הסיפור, והטוויסט, המהלך שאנחנו עוברים, היא טוב, וזה באמת מאפיין. דמבלדור, סנייפ, הרבה מהדמויות זה קרה בעבר, או לפחות חלק מזה קרה בעבר. פה אנחנו פעם ראשונה בלייב חווים את זה, ו אז הוא הלך לדמבלדור, אבל תראו, הוא מזהה את הארי פוטר, והוא מתוודה וכן, מנסה לקחת אחריות מאוחר מדי, שאולי גם הוא יירצח וגם הוא לא יצליח להזהיר והם לא יגלו, זה לא יעזור להם, מבחינת המידע ממש, אולי קצת לדמבלדור, אבל אנחנו רואים פה כבר את המסע הזה, ויש מחיר למה שכבר עשית, ופה זה כבר היה מאוחר מדי, ובכל זאת, ברגע האחרון שלו, הוא כן גילה מצפון, לא כולם מגלים את זה. ו... באמת, אם אנחנו עם הרמזים על סנייפ, יש לנו קטע מעניין שפעם ראשונה שמענו בפרוטוקסט שדמבלדור אומר בהגיגית בעבר, שזה סברוס סנייפ אכן היה אוכל מוות, ואולם הוא חזר לצד שלנו עוד לפני מפלתו של אדון האופל, והפך למרגל שפעל בשירותנו תוך שהוא נוטל על עצמו סיכון גדול. כעת הוא אינו אוכל מוות יותר ממני. אז כן קיבלנו מידע דרך ארי, שנכון, נכנס שם להגיגית לא ברשות, ו... רואה את זה, אבל זה מבלבל אותנו, כי אנחנו לא מוכנים, לא מוכנים לקבל את זה כרגע כלפי סנייפ. יש עוד רמז יפה בספר הרביעי, מעניין. אם מישהו שם לב, בקריאות החוזרות, רמז מטרים, אתה לא יכול לשים אליו לב, אבל אחרי כמה קריאות אפשר לראות שגם היה לנו ביטוי לזה שסנייפ השתנה באמת, כלומר שהוא באמת בצד של הטובים, דרך ראי האויבים. הרבה פעמים המכשירים בהארי פוטר, המכשירים, היצורים הקסומים, נכון, הם מבטאים איזה... אמת פנימית, פסיכולוגית, איזשהו תהליך שעברת, משאלות הלב שלך, מי אתה, נכון? זה, זה מאפיין את המכשירים. ראי אויבים שבאופן מפתיע, זאת אומרת, לא רק מגונגל ודמבלדור אצל מודי במשרד, יופיעו בתוך הראי של מודי, אבל זה מודי המזויף. כלומר, בר תקרא עוד שם הדמויות המעורפלות שבראי אויבים התחדדו ונעשו ברורות יותר. ארי ראה מעל לכתפו של מודי קווי מתאר של שלושה אנשים שהלכו והתקרבו. במקום שעוד... ארי שעוד באה בכיוון שבו נראו לאחרונה פניו של מודי ראה במקומם את אלבוס דמבלדור הפרופסור סנייפ ואת הפרופסור מגונגל משיבים לו מבט מתוך ראי האויבים ובהמשך אותו עמוד סנייפ עצמו סנייפ נכנס בעקבותיו של דמבלדור והביט אל תוך ראי האויבים, שם עוד השתקפה בבואתו הבואה אל תוך החדר. כלומר, היא שותלת לנו כן איזו תמונה של הנה הזהות האמיתית של סנייפ, הוא באמת עשה שינוי, הוא באמת האויב של אוכלי המוות. הוא באמת בצד הטוב, אבל כמובן אנחנו לא יכולנו לשים לב לזה, אבל זה מעניין שאפילו סנייפ מסתכל פה בראי, ולא רק אנחנו ראינו את זה, זה שלוש פעמים מוזכר באותו עמוד, כלומר, היא מכינה אותנו לזה. ו... הבא בתור שממש נקבל מת, מתפכח זה בשישי, נכון? יש לנו פתאום את סלאגורן, ושם אנחנו עדים לזה באמת, בזמן אמת. עכשיו, בינתיים כבר אלה שפגשנו, תשימו לב שיש פה, במקרה של סנייפ, עוד נחזור אליו, נכון? יש פה את האובדן של לילי ואת האחריות שלו על האובדן ואת העברת הנבואה, יש פה את המשקל של הקשר בין אהבה לאבל ואובדן ש... הוא טריגר, הוא מאפשר, לא כולם משתנים, אבל הוא יכול לתת לך אפשרות לשינוי. אנחנו נראה את זה גם עם סלאגון שדמבלדור מביא לאוגוורטס דרך הארי, והארי לוקח לו זמן להבין שלא צריך לבלף, לא צריך נכון להשיג בכוח את הזיכרון או להשתמש בווריטסורום, אלא יש משהו בארי שמעורר את זה בסלאגון, אז נכון שיש פליקס פליציס, אבל זה לא העיקר. כי בסוף, מה ארי עושה עם סלאגורן, מה, מה השיקוי במרכאות שהוא משתמש בו? זה שיקוי מוגלגי. כן, האמיתי, תכף נגיע. קודם כל, בעלילה זה מצחיק, כי הדבר שהארי עושה, הוא פשוט דואג שבקבוק היין שלידם יהיה מלא. ובגלל ש... <laughs> שסלאגון שתה יין רגיל, אז הוא אומר את מה שתמיד הוא רצה להגיד. הוא תמיד היה ברגשות אשם, כי הוא אהב את לילי, נכון, בתור מורה, והיה הרגיש אחראי על המידע שהוא מסר על האורקוקסים, והוא תמיד איפשהו הרגיש אה, חרטה על זה ובושה על זה, אבל הוא לא היה מוכן לעשות את התיקון, נכון? הוא, הוא בילף... סידר את הזיכרון, לא נתן אותו לדמבלדור והתחמק עם עצמו. ארי בסך הכל מה שהוא עושה זה לחש מילוי של יין, שזה גם מצחיק תמיד, זה הרבה פעמים זה יין בארי פוטר, שזה הומור קצת אולי, על השיקויים הכי חשובים, איך דמבלדור יודע על תום רידל, הוא מסדר שיהיה בקבוק של ג'ין. ליד, ליד גברת קול מהבית יתומים, נכון? והיא שותה, ואז היא מספרת את מה שהיא ממילא רצתה כבר לספר על, על תום רידל. ויש כמה פעמים את העניין הזה, הגריד שמשתכר ואז מגלה את הסודות. אוקיי, אני מקריא. אם חיבבתי אותה, אמר סלגורן, אנחנו אחרי הקבורה של אראגוג, ועיניו התמלאו שוב דמעות. קשה לי לדמיין שמישהו הכיר אותה ולא אהב אותה. כל כך אמיצה, כל כך מצחיקה. זאת הייתה טרגדיה נוראה. אבל אתה לא מוכן לעזור לבן שלה, אמר ארי. היא נתנה את חייה בשבילי, אבל אתה לא תיתן לי אתה לא רוצה לחסל את הקוסם שרצח את לילי אבנס? ארי, ארי, ברור שכן, אבל ביד רועדת סלאגון סגר את הפקק על הבקבוק ומסר אותו לארי מעל השולחן. תודה רבה לך, פרופסור. אתה ילד טוב, אמר פרופסור סלאגון, ודמעות זלגו במורד לחייו השמנות לתוך שפה מריאה הים שלו. ויש לך את העיניים שלה, רק אל תחשוב עליי דברים רעים אחרי שתצפה בזה. ואני קיצרתי פה כמובן, אבל מה שמעניין פה שוב, ש... ואז סלאגורן באמת מתחיל תיקון. הוא כבר רצה, הוא נמשך, הוא בא אל דמבלדור, הוא עבר להוגוורטס, הוא כאילו היה לו משהו עם ארי, אבל הוא לא עשה, ארי אפשר לו. שוב, תראו את ארי בתור איזה מין כומר, בתור מוודא כזה, נכון? כמו שראינו קודם עם ברטי קראוט, שהוא לא התכוון, פה הוא מכין את זה ועושה את זה בעצם, וסלאגורן, אחרי שהוא מתפדה, זה לא נגמר פה. ההתפקחות, היא, היא מחוללת אצלו שינוי בהתנהגות, נראה את זה אחר כך זה לא כמו שסנייפ לא הפך אישיות, אבל הוא יגלה אומץ, נכון? הוא ייתן את הזיכרון, והוא אחר כך ימשיך להיות בבית סלידרין, יישאר שם גם בשנה השביעית, ויגן על התלמידים, הוא יילחם בקרב על הוגוורטס מול וולדמורט עצמו, נכון? זאת אומרת, הוא, הוא יעשה הרבה צעדים שיראו לנו, הבן אדם עבר, ביחס לעצמו וביחס למשהו מוסרי, איזשהו שינוי. ו ואז אנחנו מגיעים אל דראקו, נכון? אחד הדמויות המרכזיות עוד מהספר הראשון, ועם דראקו אנחנו מקבלים משהו יותר מאתגר. כי אם ראינו דמויות ונפגוש עוד דמויות, כמו סנייפ, שעשו את השינוי עם דראקו, היא משאירה לנו את זה כל הזמן, לא עד הסוף, נכון? אנחנו עד השישי, אפילו עד, עד החמישי דראקו בהיי. ברביעי... הוא כל הזמן הוא צוחק על זה, בשני הוא כבר אומר, הרמייני, את הבאה בתור, בוץ דמים, נכון? זה מצחיק אותו. ברביעי, ביער מתעללים באמת במוגלגים, באליפות העולם, והוא מחייך, ו... ואבא שלו שם, מחייך ואומר, הרמייני, הייתי במקומך מתחבא, נכון, הם מחפשים קודם בוץ דמים, משהו נוראי בניתוק הזה שיש בו ובהתנהגות, זה כבר לא משחק ובית ספר. בחמישי הוא מבסוט עדיין, נכון, שהנה וולדמורט חזר, הוא אומר ליארי, טעית, הצעתי לך ללחוץ את היד, לא לחצת לי את ה אז פתאום יש שינוי. השינוי כי זה לא משנה שאתה משפחת מאלפוי ווולד... ואתה קור... מקורב לוולדמורט והוא זקוק לבית שלכם והכל, ודראקו, לא, זה לא משנה. כי פתאום עכשיו כל, אם אבא שלו פישל עם הנבואה או עם היומן, אז הלך עליהם, נכון? ו... ו... ועכשיו בשישי... בכוונה הוא ינקום בדרקו ויטיל עליו את המשימה הזאת שהוא מתכוון שהוא ייכשל בה בלהרוג את דמבלדור ופתאום דרקו מתחיל ליפול אל תוך המקום, ש... המקום שבו עד עכשיו היה זחוח וכאילו זה לא קשור אליו ואנחנו רואים את התוצאות של ההכרעות שהוא עשה ואז מגיעים אל המגדל מוכה הברק ששם הוא לא מצליח להרוג את דמבלדור ודמבלדור מציע לו אין לי שום אפשרויות אמר שום אפשרויות אמר מלפוי ולפתע החביר כמעט כמו דמבלדור אני חייב לעשות את זה הוא יהרוג אותי הוא יהרוג את כל המשפחה שלי אני מודע למורכבות המצב שאליו נקלטה, אמר דמבלדור. אף אחד לא יכול לעזור לי, הוא אמר לי לעשות את זה, או שהוא יהרוג אותי. אין לי ברירה. בוא תעבור לצד האמת, דראקו, ונוכל להסתיר אותך טוב יותר מכפי שאתה מסוגל לדמיין. ויש לו באמת האפשרות, אבל הוא לא לוקח אותה. נכון? אנחנו רואים את זה. הוא לא הורג את דמבלדור, אבל הוא גם מפחד מדי, או לא מצליח לעשות אף פעם את השינוי עד הסוף. כן, בבקשה. לא. סנייפ uh, הבטיח, אוקיי, uh, okay, בעיקרון את צודקת, סליחה על התשובה הזאת, אבל בעיקרון סנייפ באמת עשה, חלק ממה מה... שסנייפ עשה זה באמת להגן על דראקו, נכון? זאת אומרת, ו... בזה שהוא התחייב לעשות את זה במקומו, uh, והוא לא חשב שהוא יצליח, אבל אוקיי, uh, okay, נכון, הוא היה בסיכון, אבל לא בגלל זה הוא לא עשה את זה, בסדר? מה שאני רוצה להגיד לך, לא בגלל זה הוא לא עשה, אנחנו באמת רואים שהוא לא, יש הבדל בין לדבר על זה ולצחוק ולחשוב, הוא לא... דראקו לא כמו אבא שלו במובן הזה, חשבנו שהוא הבן של אבא שלו, הוא דומה לו פיזית, מדבר כמוהו, הוא מתנהג כביכול כמוהו, הוא לא כמו לוציוס ולא כמו דולכו ולא כמו אה, המון אוכלי מוות שאנחנו לא נראה בלאטריקס, טריקס ולא נראה שום... אה, חרטה, התייחסות, מצפון או אפילו היסוס, הם פשוט עושים את זה. ודראקו פה, כשזה הוא צריך לעשות את זה, אז כן, הוא עושה דברים נוראיים, הוא זור... שם את הענק, ועושה אימפריוס, ועל על מדם רוזמרטה וכולי, ושולח את היין לסלאגרון, אבל בסופו של דבר הוא לא מצליח פה, ובשביעי אנחנו רואים את זה כל הזמן, נכון? זאת אומרת, הוא, הוא לא ירצה לזהות, הם עומדים מולו, הוא, לא, הוא לא יזהה את הארי פוטר, הוא לא יצא נגד אבא שלו, אבל הוא יתאמץ, הוא לא יעשה שום מאמץ, וברור שהוא מזהה את האר אחר כך הוא לא הורג, סליחה, אמרנו, והוא לא, רגע, אני לא בשקופית הנכונה, סליחה. אה, כן, והוא לא מנסה להרוג את ארי בחדר הנחיצות, הוא הולך לחדר הנחיצות עם, לתפוס אותו עם קרב וגויל, אבל קרב עושה את הקללות של מוות, ודרקו לא רוצה להרוג אותו, ודרקו נמצא שם. ש... כן, בבקשה. לא, הוא אומר את זה ככה, אבל אם תקרא את זה, ועל רקע כל מה שראינו, הוא לא... כשהוא מול רגע אמת, אנחנו לא רואים אותו עושה זה. הוא, הוא גם יברח אחר כך. זה, אני לא טוען פה שהוא יתפכח. הוא, לפי דעתי, יתפכח במובן של... שם לב שהוא לא כזה, זאת אומרת, הוא מבין שהוא לא כמו אבא שלו, הוא קצת יותר כמו אימא שלו. תחשבו על אימא שלו, שהיא נוראית, אבל בכל זאת היא לא... היא, היא טיפה שונה, נכון? ולוציוס אפילו מנותק מהבן שלו. היא הלכה כבר לסנייפ בהתחלת השישי, והתחננה, נאג... הבן שלה בכל זאת היה יותר חשוב מהאידיאולוגיה. היא תשקר לוולדמורט כדי... בסוף, וארי ינצל מזה, כי, כי חשוב לה הבן שלה. אני לא מוציא אותה בסדר פה, אבל לוציוס זה עוד יותר גרוע, ודרקו לפחות הוא לא כמו לוציוס פה, הוא עושה ואנחנו... א הוא... מן היישוב, הוא לא יהיה חבר שלהם ולא זה, אבל הוא יתחתן והוליד ילד והוא ילך לאורוורץ והוא כבר לא לוציוס. אבל אני מדגיש שזו דוגמה למישהי שלא מסוגל, אין לו אומץ. דראקו זה פחדן, אנחנו רואים את זה מהספר הראשון. נכון, אני חושב שלאור... נכון, הוא עושה דברים... אבל הוא פחדן במובן הזה, נכון, זה לא, זה לא לזכותו, זאת אומרת, אבל אין לו את האפשרות, אבל יש בו משהו שהוא לא חסר מצפון לגמרי, אבל הוא גם לא מצליח להתפכח ולהשתנות, הוא לא עובר לצד האמת, כמו שדם בדור אומר, לצד הטוב, למרות ההזדמנויות שניתנו לו, הוא מפספס את זה סדרתי. ג'ון גריינג'ר, פרשן שאני מזכיר הרבה בהרצאות, הוא אומר, אומר דראקו כאילו קורא את סיפור חייו. הוא לא משנה את התסריט, כאילו הוא קורא את התסריט כמו שיש לו, ממשיך את הסיפור כאילו של ההורים שלו, לא מסוגל לחרוג ממנו לעומת ארי או לעומת דמויות אחרות שמסוגלות בתוך הקריאה שלהם, של החיים, אם נקרא לזה, לעשות גם את התפנית. לא... נכון, נכון, יש פה... אז יש פה משהו... אבל... אני מסכים, אבל זה נראה, אני מסכים איתך, פשוט אני מדגיש שזה שונה, זה כאילו כל הזמן התחושה שהפחדנות והיעדר אומץ והמקום הזה לא מאפשרים לו, כי זה לא מספיק שראית את התמונה, ראית מעטה, אתה גם צריך לעשות עם זה משהו, והוא נשאר בשבעה ספרים לפחות, תקוע עם זה. אני רוצה קצת להמשיך, אני רואה שעוד, אוקיי, עד אחרונה מאחורה שהרמת, כן? נכון. סנייפ ודראקו, נכון. אני מסכים איתך, נכון? לגמרי. אפילו ברטי קראוצ'ה בן, נכון? שעומד שם ורוצה להרוג בעצמו, יהיה לי את הכבוד הכי גדול שהוא הרג את הארי פוטר. יפה. תודה על ההערה. אני רוצה שנראה את השביעי, כי אם נדבר על איך היא עושה לנו, כי בחוויה שלנו בספר השביעי, בעיניי הוא מדהים בפתיחה שלו. כי בפתיחה אנחנו מתחילים לא עם ארי, נכון? זה פרק כמו ברביעי, וכמו בפרק, בספר הראשון, וכמו בשישי, יש לנו פתיחה לא עם ארי, וזו שאלה עם מי, עם מי הספר נפתח, באדון האופל בעלייה באחוזת מאלפוי, ל� נכנסים לרגשות, אבל כשקוראים שוב את הספר, תשימו לב מה היא עושה. היא פותחת את הספר השביעי באחוזת מלפוי עם המחיר שמה שאמרתי, של מה זה עכשיו להיות המחיר של דראקו, אנחנו כאילו צמודים לדראקו שנופל שם מהכיסא, בואו נקרא רגע את, את הקטע, אתה מזהה את האורחת סברוס, ואתה? דראקו? שאל וולדמורט. דראקו הניד בראשו בתנועה קטועה. בעיניי זה פרק שהוא במקביל בין סנייפ לדראקו, בדיעבד. בקריאה החוזרת היא ממקדת אותנו, שני אלה שאנחנו עוד לא מבינים את השינוי של סנייפ, אבל רואים את סנייפ פה ואת דראקו, שעכשיו חווים לאן נכנסתם, מה הדבר הזה. אבל אתה הרי לא היית נרשם לשיעורים שלה, אמר וולדמורט. לאלה מכם שאינם מזהים, אנחנו מארחים כאן הערב את צ'אריטי ברבג'. כן, ברבג' לימדה את ילדי המכשפות והקוסמים כל והיא לא הסתפקה בהשחתה וזיהום של מוחות ילדי הקוסמים. בשבוע שעבר פרסמה פרופסור ברבג' מאמר נרגש בנביא היומי ובו יצאה להגנתם של הבוצדמים. דמים. אבדה כדברה. אוקיי, היא מעונה שם מעליהם, זה כבר מול העיניים, זה לא רק לדעת שההורים של לילי נרצחו או תיאורטי, זה ממש מול העיניים שלנו ושלהם. צ'ריטי נפלה בחבטה מהדהדת על השולחן שנרעד וחרק כמה אוכלי מוות נרתעו בבהלה דראקו נפל מכיסו על הרצפה והפתיחה הזאת בעיניי מראה עד כמה שוב זה המצב ואתם הכי הייתם קרובים הנה דרקו לוציוס שבלי שרביט עכשיו שנלקח ונרקיסה שהיא צריכה להגיד כל מילה שהם יגידו אולי הוא יהרוג אותם ודראקו שנופל מהכיסא הנה הצטרפתם לדבר ועכשיו אתם רואים לאן נפלתם ופה כבר לפעמים מאוחר מדי אותו דבר עם סנייפ הוא שנים לפני זה כבר עבר צד אבל ת עכשיו איך היא מתחננת, זה ממש אותה מילים, היא שיקרא את הטקסט פה חתכתי, היא אומרת סוורוס, בבקשה. מתחננת אליו בדיוק כמו שנרקיסה התחננה אליו קודם והוא הצליח אולי להגן על דראקו אבל פה הוא לא יכול לעשות כלום מול כל אוכלי המוות ווולדמורט והוא כל הזמן חווה את המחיר של הדברים שהוא עשה למרות ההתפכחות לא נמחק מה שכבר עשית וזה בעיניי יפה מאוד, מעניין מאוד הפתיחה הזאת של השביעי אם אני חוזר אל אותו ג'ון גרנג'ר צ'אריטי באנגלית, באנגלית של היום אנחנו נגיד צדקה אבל צ'אריטי בתנ״ך, צ'אריטי בברית החדשה זה אהבה, אוקיי? זה במובן של אהבה ואנחנו נראה שכאילו שוב יש פה משהו סמלי, כמו האהבה נרצחת מול העיניים שלנו כביכול בפתיחת הספר השביעי כהכנה למה שנראה בסיום השביעי והניצחון של האהבה על הכוח, על השליטה, על המעשים האלה. כן. במובן הזה, את צודקת, הוא התפכח והבין, אבל שוב, הוא לא מסוגל ללכת עד הסוף עם זה. הוא יברח בקרב, הוא לא ישתתף, הוא ילך, הוא יחיה אחר כך, אבל הוא לא מעבר לזה. אומרת עליו הסופרת ב-2005, אנחנו אחרי הספר החמישי. אני חושבת שדרקו יהיה מאוד מוכשר בהלטת הכרה, בניגוד לארי. הבעיה של ארי עם זה הייתה תמיד שהרגשות שלו היו קרובות מדי לפני השטח, ושהוא במובנים מסוימים, ארי פגוע יותר מדי. אבל הוא גם מאוד מחובר לרגשות שלו לגבי מה שקורה לו, זה הארי. הוא לא בהכחשה, הוא די מתעמת עם הרגשות שלו בצורה כנה, והוא לא מסוגל לדכא אותן, הוא לא יכול להדחיק את הזיכרונות האלו. חשבתי על דראקו כמישהו בעל יכולת גבוהה של מידור בין החיים שלו לרגשות שלו, וכך הוא תמיד נהג, וכך הוא נעל את הרחמים שלו, מאפשר לעצמו להתנהג בבריונות בצורה אפקטיבית. הוא נעל את החמלה, אחרת איך הוא היה יכול להפוך לאוכל מוות? אז הוא מדכא ומדחיק כמעט לגמרי את כל הצד הטוב שבתוכו, אבל אז הוא משחק במשחק של הגדולים, כמו שאומרים. ואני חושבת שזה תיאור מדויק של האופן שבו אנשים מסוימים נופלים אל תוך סגנון החיים הזה, והם תופסים מהו הדבר שאליו הכניסו את עצמם. הצטערתי בשביל דראקו. זה אמרה ב-2005, ואחר כך בפוטרמר הוסיפה משהו מעניין. תראו גם, תמיד השרביטים יש משהו סמלי, הרבה, נכון, הרבה אה, סמליות, ממה עשוי השרביט של דראקו? אתם לא אמורים לזכור, אבל אול מישהו... אז נכון, הוזרד וסערה דווקא של, סערה של חד קרן, אז זה יפה. והוזרד אם נלך לשפת הפרחים שמופיעה הרבה בהארי פוטר, אותה שפה סמלית שהייתה נהוגה באנגליה, כן, היית, היית מביא למישהי פרח או נותן איזשהו פרח והייתה משמעות סמלית מוסכמת למה הרגש, מה התחושה, מה אתה רוצה להביע עם אותו הפרח, בסדר? למשל, פטוניה זה, אם תבדקו, לא בהארי פוטר, פטוניה בשפת הפרחים, במילונים, תוכלו לראות שזה טינה וכעס, אוקיי? מאוד מתאים לדמות שלה. או, אז, בסדר, יש, לילי למשל זה תואר, אוקיי? תואר לא במובן, תואר דם, אוקיי? משהו, כן, נקי, טהור, כן? אז אוזרד זה בשפת הפרחים תקווה, שזה מעניין דווקא דראקו, וגם חד קרן פגשנו, וגם בפולקלור, גם בסמליות, קשור גם באלכימיה, החד קרן הוא משהו של תואר, ודווקא משהו חיובי. ואז זה מעניין למה דווקא זה השרביט של דראקו. אז אמרה על זה בפוטרמור הסופרת, השם הפרטי שלו מגיע מהקבוצה של הכוכבים, הדרקון. ובכל זאת ליבת השרביט שלו מגיעה מחד קרן. זה היה סמלי. יש אמנם אחרי הכל, ותוך שאני מסתכנת בהצתה מחדש של פנטזיות לא בריאות, יש עדיין טוב כלשהו שלא הוכחד בליבו של דראקו. אז כן, ליבת החד קרן <coughs> עדיין אבל מוכבד שם עמוק. כן, בתוך הלב, ולא תמיד יוצאת החוצה, אבל היה שם משהו, יש שם עוד היבט חשוב בעיניי בבחירה של השרביט הזה, זה השרביט שארי עובר אל ארי, נכון? זאת אומרת, זה יפה שזה השרביט שבוחר את ארי, אפרופו השרביט שבחר את הקוסם מהכיס, כשארי הלך אחרי המוות של דובי, והוא מוציא מהכיס שרביט שהיה נעים למגע, היו לו כמה בכיס, שניים, של... נכון? והוא מוציא אותו משם, והשרביט הזה בחר את הארי, השרביט של התקווה, השרביט של החד-קרן, והפעולה הראשונה שהארי עושה עם ما? לכתוב על הקבר של דובי, הגמדון של משפחת מלפוי, כאן נח דובי, גמדון חופשי. אוקיי, אז יש פה כאילו המון מס... עניינים עם הסמליות מעודנים שבקריאות החוזרות אנחנו נשים לב. אז כן, דראקו עובר שינוי מסוים, אבל בעיניי דוגמה למי שהחוסר אומץ וחוסר נחישות ללכת עם זה, משאיר אותו תקוע ואת המלפוי. זה לא שייך להרצאה הזאת, אבל לאורך הסדרה בהתחלה כשהיא יצאה, אז היו, היו הרבה שהתאהבו כאילו בדמות של דראקו, והיא כל הזמן אמרה, אתם מתאהבים בבן אדם הלא נכון, אל תחשבו שאתם תוכלו לשנות אותו. היה על זה הרבה שיח בשנים הראשונות, לא קשור להרצאה, אבל... אוקיי, okay. ואז אנחנו מגיעים לשינוי של קריצ'ר, שפה אני באמת בשאלה אליכם, אנחנו בפרק כמובן, בספר השביעי כבר הגעתי, נכון? ב טייל, המעשייה של קריצ'ר, סיפורו של קריצ'ר, ושם אנחנו מקבלים את כל הסיפור החשוב על קריצ'ר ועל רגולוס. גם שם אנחנו נראה נכון, שוב, תראו, יש לנו אהבה הדדית. כלומר, הסיבה של שניהם שינו את דעתם, כל... רגולוס היה אוכל מוות. נכון? קצת כמו סנייפ, הצטרף בגיל צעיר מאוד, ממשפחה עם רקע מתאים, הצטרף לאוכלי המוות, ואז הוא, בגלל שהגמדון שהוא אהב, וולדמורט לקח אותו והיה נחות בעיניו, והשאיר אותו למות במערה, וזלזל בו, אז הגמדון יכול היה לחזור, נכון? עם האורקו, אז, אז רגולוס מתפכח. כלומר, יש לו תהליך התפכחות, תראו כמו סנייפ, אובדן... כמעט אובדן, כי הגמדון שלו היה אמור למות, ואהבה וקשר אליו, ואז הוא מתפכח ומחליט, אני אלך ואשמיד את האורקוקס הזה. והוא הולך לשם ובמפתיע, נכון, גם את הארי זה מפתיע, הוא לא משאיר שם את הגמדון, אלא בדיוק הפוך, נכון, הוא אומר, אני אשאר כאן למות, אתה תחזור ותשמיד את הקמע, תעשה הכל, ואל תגיד לאף אחד. ואז יש לנו סיפור כבר מעניין שוב של ההתפכחות בקטן, אבל חשוב, של, של רגולוס. נכון, ואז אבל השינוי של קריצ'ר הוא, הוא קורה משהו מעניין, כי איך, איך הוא... למה קריצ'ר מספר להם את הכל? קודם כל זה טכני, ארי מחליט, נכון? ארי שואל אותו, הוא אומר לו, ארי הוא הבעלים שלו, והוא אומר לו, דבר אמת, ספר לי עכשיו את הסיפור. ואז... ואני קפצתי לסוף, בסוף השביעי נכון? יש לנו דוגמה לשינוי שקריצ'ר עובר להילחם, להילחם, להילחם למען אדוני לי שלי, מגן גם אדוני הבית להילחם באדון האופל בשמו של רגולוס האמיץ, להילחם זאת אומרת אנחנו נראה את קריצ'ר שהסגיר את סיריוס שעשה כל כך, שדיבר כל כך נורא אל הרמיוני ואל כולם שמה ועשה דברים נוראיים אבל בסופו של דבר נלחם עם הגמדוני בית בוולדמורט, ואפילו ארי תוהה בסוף הספר השביעי אם הוא יוכל להביא לו כריך למיטה אם הוא יסכים להביא לו, זאת אומרת הקשר ביניהם מאוד משתפר. מה גורם לשינוי הזה, לפי דעתכם? זאת אומרת, מה, מה הדבר שעזר לקריצ'ר להשתנות? אבל השאלה שלי, אני... את צודקת במה שאת אומרת, השאלה שלי, אני אדייק אותה, מה, הרי זה קרה לפני המון שנים, נניח סנייפ, ברגע שהוא הבין שאילי הולכת להירצח בגלל שהוא העביר את הנבואה ווולדמורט בחר בתינוק הזה, סנייפ כבר התחיל את תהליך השינוי. אצל רגולוס אנחנו מדברים המון שנים אחר כך, למה אז הוא משתנה? מה קרה שם? מה, מה הטריגר, הטריגר, יש פה את האובדן, אבל מה קרה שם שהוא פתאום השתנה? כן, אבל מה קורה פה? אז, אז חיכיתי <קת> לתשובה הזאת שהיא, שהיא לא, היא בעיניי תשובה שאני מבין למה את אומרת, כי בהתחלה שחושבים, גם אני אמרתי רגע, אה, ah, טוב, ומה שזוכרים, טוב, ארי נתן לו את הקמי המזויף, ואז כבר כאילו סלאג הון על הגג. אז זה לא לא נכון, אבל זה, לא, זה קרה אחרי. מה, מה, אנחנו, מי שיקרא את הפרק, אחר כך שהוא נותן לו את הקמי הוא מקבל. התשובה שלי, והיא שוב חוזרת למה שדיברנו על הארי, הווידוי. אף פעם, סלגורן, אף פעם, סליחה, קריצ'ר לא דיבר על זה עם אף אחד. אף פעם הוא לא סיפר את זה, אפילו לא לעצמו. חלק מתהליך ההתפכחות, חלק מתהליך התיקון שאתה עושה, הוא בכלל שאתה משתף מישהו. ושוב, ארי פה, והרמיוני ורון, כן, ביחד הם עושים את זה. עצם זה שהוא מספר בפעם הראשונה את הסיפור ופותח את זה, אנחנו רואים ממש את ההליך הרגשי שלו, שקורה לו שם, של, שוב, כן, הוא נזכר ברגולוס ובאבל ובהכול ובמה שהוא עשה, ואיך שהם מתייחסים אליו ומקבלים את זה, ואז מתחיל השינוי, ואז הם נותנים לו את הקמע, ולאט לאט נראה את התיקון. אבל זה שוב יפה, היא נותנת לנו ממש את המהלך הזה בשביעי. זה מעניין שהם כל... הרבה דברים נקראים טייל. שמתם לב? כאילו טייל, זה לא... זה גילי בר הלל בצדק כתבה סיפורו של הנסיך, סיפורו של קריצ' כמובן, במובן של uh, מעשייה. יש פה איזה מוסר השכל, יש פה מה שאנחנו לומדים, יש פה תהליך שאנחנו עוברים. בהקשר הזה זה ממש מה שנגלה שוב על סנייפ, נכון? ממש כאילו דומה ושונה. האוכל המוות, שהצטרף מתוך רצון לכוח, אבל האב מישהו שהוא נחות, לילי סלאש קריצ'ר, ווולדמורט זלזל באדם הזה והיה מוכן להקריב אותו, במקרה של אילי ממש לרצוח, במקרה של קריצ'ר התכוון, נרצח ונכשל לרצוח אותו, ואז מתוך זה הבן אדם מתחיל להתפכח ולהבין מי זה וולדמורט ומה המחיר בגלל האהבה והאובדן או החוויה, ואז יוצא כנגדו ומתחיל לנסות להפיל אותו. זה ממש כאילו היא מכינה אותנו לסיפור של סנייפ. עוד פעם ועוד פעם, שהוא הסיפור אולי הגדול, נכון, שהיה לנו, ממש בדברים קטנים, אפילו, אני היום לא יכולתי, הכל... הגבירה באפור. הגבירה באפור והברון המגועל. שונה מאוד, אבל עדיין יש לנו מין מעשייה כזאת. באיחור של מישהו שהתפקח, באיחור מדי הוא רצח את הבת של אלנה רייבנקלו הברון המגואל נכון מאוחר מדי הוא רצח אותה בזעם כי היא לא החזירה לו אהבה הוא אהב אותה עוד מבית ספר היא לא החזירה לו אהבה הוא נשלח להביא אותה והוא רצח אותה מעשה נורא ורק אחרי המוות בתביעה שהוא משאיר בעולם ברוח הרפאים היא לנצח קבועה עם שרשראות ועם אדם על, על הבגדים שלו כן? אז, זה אז זה כבר לא תיקון ולא התפכחות ואנחנו לא פחות מאשימים אותו אבל נכון? אנחנו רואים את התהליך החרטה שקרה באיחור מדי, אבל קרה, והכל מכין אותנו לקראת גם הסיפור הגדול של סנייפ. ו... מה? אני חושב שקריצ'ר לא דיבר אף פעם עם אף אחד, אפילו לא עם עצמו, הרי הוא קיבל פקודה, הוא הרגיש כל הזמן כישלון. אני הייתי צריך להשמיד את הקמ"ע, לא הצלחתי להשמיד בשום לחש, וגנבו אותו. מנדנגוס. ואף אחד גם לא התעניין. תראו, יש פה קטע גם הומוריסטי, אבל מעניין. אף פעם לא מתעניינים בסיפורי המוות ומה שקרה. הרבה גילויים, הרי מירטל כל הזמן איתם בשירותים בספר השני, אבל אף אחד לא שואל אותה איך היא מתה. זה נורא חשוב לסיפור, ומה קרה, וזה, אבל לא מתעניינים בזה, נכון? לא שואלים, לא שואלים, ארי לא שואל את נביל על ההורים שלו. חמישה, ארבעה ספרים, נכון? למה אין הסיפור המוות שלהם, יש תמיד משהו משמעותי. בספר הראשון, הבר, הסעודת הפתיחה בספר הראשון, שיימו סודין שואלים, למה הברון למה הברון מגואל בדם? ואני כמעט בלי ראש אומר, אני לא יודע, אף פעם לא שאלתי, כן? הוא כבר עם מאות שנים שם, עשרות שנים בזה, הוא אומר, אף פעם לא שאלתי, וזה סתם הערה שולית. אבל הסופרת מכינה אותנו לסיפור של, של סני בהמשך ולסיפור שלו קדימה, אבל לא תמיד מבררים את זה. כן, אלישבע, נכון? אני מסכים איתך, אני, אני רוצה אותך, את, את צודקת, נכון? זאת אומרת, יש שם באמת סיבות שהוא לא פתח, אבל באמת המפתח היה שמישהו ישאל אותו, שמישהו ידבר איתו על מה שקרה, כן. יפה, אני, אני חושב שיש שם משהו, כי זה באמת הרבה דמויות, ואני מסכים, יש פה, זה כאילו ממש חוזר על עצמו, זאת אומרת, יש תמיד סיפור גדול יותר, קודם כל אצל נכון, יש תמיד סיפור גדול יותר שרוצה להתגלות, אבל איכשהו כאילו לא שואלים ב, ביומיום, אפילו אם אתה קרוב, ואם אתה פתאום שואל, מתחיל להיפתח איזה משהו נורא משמעותי. זה, זה כמו אגב הדמויות, כמו שאמרתי על דמבלדור, נכון? ש, כאילו אף אחד לא התעניין באוקי, כי טוב, היא אמרה, אף אחד לא התעניין ב... כי הוא גם למרופי. כן, יש שם המון דברים. גברת קול, מגיעה אליה, היא עובדת בבית יתומים, נכון? היא, הס... מגיעה, היא אומרת, כן, הגיעה אלינו מישהי ילדה והיא מתה ורק הספיקה לקרוא. אבל אף אחד לא התעניין בסיפור שלה ומי זה האימא הזאת ומה קרה לו לפני זה. אני איתך שם, כאילו, יש, יש פה משהו ותמיד הסיפור מחכה להתגלות. זה בולט גם בסדרה הבלשית, מי שקרא, של קורמורן סטרייק, זה באמת הקטע שם. זאת אומרת, כל הזמן הבלשים הולכים למקום שבו אנשים לא שאלו את השאלות ומתברר סיפור הרבה יותר גדול, שהם עם פרסי זה קטע מעניין שהיא נתנה לו בכלל, נכון, סליחה, זה לא היה ברור גם שזה יקרה, פרסי אה, שובר שם, אנחנו ברביעי. מתחילים כבר לראות את הניתוק שלו מהמשפחה, ואחר כך כמובן החמישי, המכתב הנורא שהוא כותב לארי, מכתב עד היום, נכון, קשה לקריאה שהוא נתן לרון בעצם על ארי, ואיך צריך להתרחק ממנו, ההזדהות שלו עם הממסד ועם הקריירה שלו ועם מה שהוא רוצה, ניתוק מהמשפחה, ניתוק מהערכים, ניתוק ממה... זה פרסי שאמר בספר הראשון, דמבלדור הוא הקוסם הכי גדול, נכון? והוא גאון, ו... זה באמת קשה שם ולא היה ברור שיש שם תיקון, ובכל זאת ברגע האחרון הוא מקבל את להם את המחיר, כי זה רגע לפני שפרד נרצח, נכון? ברגע שהוא חזר, פרד כבר שנייה אחר כך ירצח. בואו נקרא את הקטע, הקרב על הוגוורטס. הייתי טיפש, האג פרסי. התנהגתי כמו אידיוט, הייתי פוץ נפוח, התנהגתי כמו התנהגתי כמו חנפן, מלחך פנקס, סכין בגב המשפחה, חמדן חסר, חמדן כוח חסר תקנה ודביל, אמר פרד. פרסי בלה את רוקו, כן, בדיוק. טוב, לפחות אתה מציג את הדברים ביושר, אמר פרד, והושיט את ידו לפרסי. גברת ויזלי פרצה בבכי, רצה קדימה, הדפה את פרד מדרכה ומשכה את פרסי בחיבוק טוב חונק. הוא טפח על גבה, עיניו נעוצות באביו. סליחה אבא. אדון ויזלי מצמץ בעיניו כמה פעמים ברצף, ומיהר גם הוא לחבק את בנו. אז גם שם, כאילו, היה לו את ההזדמנות, ופרסי למרות הכל, כמה שהוא נוראי, אבל הוא לא כמו ברטי קראוץ', זאת אומרת, הוא גם מצליח לעשות תיקון עוד בלי... שהוא עשה דברים כל כך נוראים. נכון, הוא היה שם במשפט והתנהג מגיליארי, אבל הוא עוד לא, הצל... הוא לא עשה חטאים או דברים כל כך קשים, למזלו, שהוא שיכל... לא נהיה כמו אמברידג', בסדר? ולא כמו בר תקרא עוד שאב, והוא מקבל פה הזדמנות בכל זאת לתיקון, והמשפחה מקבלת אותו, אבל שוב, בעיניי הוא חי עם המחיר. כי המחיר של הדברים האלה זה תמיד... אה, הדוגמאות שהיא נותנת זה החפים מפשע שנרצחו ונפגעו, ואי אפשר להחזיר אותם. ואחד הדברים המעניינים הוא דאדלי, נכון? דאדלי, שגם כאילו היה נראה דמות סטטית, התחלנו את הספר הראשון, זה נורא פלקטי כזה, כל התיאורים של דאדלי והדארסלים בכלל, נכון? נראה משהו שטחי כזה, למרות ששוב, היה שם תמיד סיפור, עמוק יותר לפחות לגבי פטוניה, ואז אנחנו רואים שבעצם, זה ממש מתואר בספר, שאחרי הסוהרסנים מתחיל איזשהו שינוי אצל דאדלי, החוויה הקשה הזאת עם הסוהרסנים, ושוב, בטח פה כולם זוכרים, נכון? זה הדברים הקטנים של וואו, הכין... הוא עשה לי הוא אמר שהוא לא בזבוז זמן, נכון? אנחנו כבר מרגישים ביחס לדאדלי כמו ארי, וואו. זה חתכת חת התפכחות, ואחד ה... בריאיון מעניין, הסופרת היא תיארל, מה קרה לו עם הסוהרסנים? זאת אומרת, למה בעיניה זה אפשר את השינוי? תזכרו שהסוהרסנים, נכון, משחזרים לנו את הזיכרון הכי, את החוויה הכי קשה, את הטראומה, והיא אומרת, שאלו אותה, מה היה הזיכרון הגרוע ביותר של דאדלי? מה הוא ראה שם בסוהרסנים? וכתבתי בכותרת, הסוהרסנים היו בשבילו כמו ראי, אני חושבת שכאשר דדלי הותקף על ידי הסרסנים, הוא רואה, ראה את עצמו בפעם הראשונה, כמו שהוא היה באמת. זה היה כואב באופן קיצוני, אבל לקח מועיל ומרפא בסופו של דבר. וזה החל את תהליך השינוי, הטרנפורמציה, בתוכו. היא אמרה, אחרי השביעי, ובאמת אנחנו רואים אותו שובר קצת, אם נשווה אותו לדראקו, נכון? אז הוא כן עשה תיקון, מתחיל תיקון לעומת ההורים שלו, ו ותיקון יותר טוב מדראקו. אז, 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 אז נכון, זה לא אותו מישור, אבל הם מושווים הרבה פעמים בסדרה, שני הבריונים, שמתייחסים נורא להארי, נכון, עוד מהספר הראשון ככה משווה אותם, ודדלי עובר, הסוהרסנים מצליחים, המראה הזאת לעצמו, כי באמת שינוי אתה קודם כל עושה, הרבה פעמים אתה קודם כל רואה את עצמך אחרת, נכון, ואז אתה מרגיש בושה או חרטה, בהיבט המוסרי, אני מתכוון, בהתפכחות, ואז אתה משתנה, אז זה יפה שככה דדלי קיבל את זה לפחות קצת. אה, מי שלא עשתה את זה, זאת פטוניה, וזה שוב, היא כל הזמן שם על סף, פטוניה, כן? כי היא נתקעה בה כמו שפת הפרחים בכעס וטינה, והקנאה בהתחלה שהיה, אבל אפילו שזה כבר לא הקנאה ואחותה נכון נרצחה, אז היא כאילו, שוב, היא כמו, קצת כמו דרקו, היא, היא לקחה את הארי. דמבלדור כתב את המכתב, היא כן לקחה את הארי ומשאירה אותו אצלה בבית, ובחמישי משאירה אותו אצלה, אבל היא אף פעם לא, אפילו לא מצליחה לדבר איתו. זוכרים, היא רוצה, היא כאילו על סף להגיד לו משהו בשביעי, ואין לנו שיחה, היא לא מצליחה להגיד לו כל כבר כאילו בסוף הוא נפרד, היא לא שום דבר, והיא היא תקועה שמה, נכון? אז היא לא מתייחסת כמו ורנון, אבל היא גם כל הזמן, אני קורא, קורא לזה השתיקה של פטוניה. השתיקה שלה מהדהדת בקריאה החוזרת, תראו, זה ממש מגוחך, כאילו, תמיד נותנים לוורנון להגיד את הדברים, ובדיעבד, היא ידעה הכל. ורנון אומר בספר הראשון, נו, אפילו לא, אפילו לא בנו לך רציף כזה תשע ושלושה רבעים. היא לא אומרת כלום, היא הייתה ברציף הזה. נגלה בספר השביעי בסיפורו של הנסיך. היא עמדה על הרציף הזה וק בדיוק, דמבלדור אומר, אה, רגע, בספר השישי דמבלדור אומר, אה, התכתבנו בעבר, נעים מאוד, אלבוס דמבלדור, התכתבנו בעבר, we, we corresponded, אבל זה מוזר, אנחנו, ארי אומר לעצמו, זה דרך מוזרה לזה שהוא, שהוא שלח לה פעם צרכן, בחמישי, אנחנו כקוראים בפעם ראשונה, אומרים, אה, מה פתאום, הוא כבר השאיר לה מכתב ליד הדלת עם ארי, התינוק, בספר הראשון, והסופרת מכינה אותנו ל זה היה התכתבות, למה? כי היא הראשונה שכתבה לו מכתב, שנראה שסנייפ מציץ לה ב... סיפורו של הנסיך, כי היא כתבה מכתב להוגוורטס והתחננה להגיע להוגוורטס. אבל כל הסיפור שלה מקופל שם בעדינות והשתיקות האלה שלה, והיא אף פעם לא מצליחה לעשות עד הסוף את השינוי, אז היא עשתה שינוי מסוים. שוב, קיבלה אותו אליו, אבל לא מוכנה לפתוח, לא עושה את התהליך עם עצמה שם. נכון, אבל ההדחקה, וזה נשאר אצלה בתור טינה וכעס והתנהגות ממש מתעללת. זאת אומרת, היא יחד עם ורנון. Uh, ורגולוס, uh, אני רוצה, דיברנו עליו קודם, אני רוצה רק שתראו, הוא משאיר הרי מכתב, משאיר מכתב שהארי מוצא, את הפתק הזה, שזה גם יש פה איזה... Uh, לפני זה יש קטע של לופין וסיריוס, הם מדברים עוד קודם, בחמישי, ואומרים, כשאתה עוזב את אדון האופל, אתה לא משאיר מכתב התפטרות ועוזב אותו. זה, זה שירות או מוות. אז אחר כך סיריוס באמת, רגולוס השאיר באמת מכתב התפטרות, נקרא לזה. אבל מה שמעניין במכתב שלו, שבאמת זה שוב ההכרה בהתפכחות שלו. זו לא נקמה, וזה לא... אומרת, יש פה בתוך המכתב, לכבוד אדון האופל, אגב, שמתי לכם את זה ככה, כמו שזה בספר, במקור היה, בגרסה שבע שורות. מי שהיה בהרצאות האחרות שלי, זה סימטרי, זה כתוב כי אסתי שבע שורות שיש בהן קשר בין כל שורה לכל שורה, לא נוכל היום להעמיק בזה, אבל היא מדגישה, לכבוד אדון האופל, ברור לי שאמות הרבה לפני שתקרא את זה. אבל רציתי שתדע שאני גיליתי את סודך. גנבתי את האורקוקס האמיתי, ובכוונתי להשמיד אותו בהקדם האפשרי. כעת אלך אל מותי ובליבי תקווה, שכאשר את ה... תפגוש את היריב הראוי לך, תהיה שוב בן תמותה. א' ב', בסדר? אז בתוך המכתב החידתי הזה, שארי לא מבין בהתחלה, שכביכול, שוולדמורט לא קרה אף פעם, אבל הוא גם מכתב בעצם לארי ולסנייפ, נכון? זה אותו, אותו מסע זה אותן דמויות ש, שגילו את הסוד ו, והחליטו להקריב את החיים שלהם בשביל ש... כי יש דבר גדול יותר מעצמם, ובשביל להפוך את וולדמורט לבן תמותה ו... ו... רגולוס מבין את זה, הוא אומר, אתה תפגוש מישהו אחר שראוי לך, אני הולך אל מותי, אבל הנה אני מודיע לך, אני, אני מודע לזה שאני אמות, כי יש דבר גדול יותר ממני, ואני כאילו מכה על חטא על מה שעשיתי, ואנסה להשמיד את ההורקוקס. אז זה גם מאוד יפה ככה שוב, המכתב הזה, והכל אותם מסרים, אותם רעיונות שבסוף נראה עם התיקון. ואז אני מגיע לאיילה הכסופה, כי באמת בשביעי, עוד לא דיברנו על ארי, נכון? אנחנו כבר לא יודע כמה זמן מדברים ועוד לא הזכרנו כמעט את ארי פוטר. זאת אומרת, ראינו אותו בתפקיד המוודא, אבל מה עם השינוי שהוא עובר? או ההתפקחות, כי הוא עובר הרבה שינויים, הוא גם מתבגר, נכון? מגיל 11 וכולי, אבל עד הספר השביעי זה נראה קצת סטטי. זאת אומרת, הרבה פעמים ראינו, נכון, זה תבנית כזאת, כאילו ארי הוא, הוא באמת הגיבור, הוא קל לו לא לבחור בקל, קל לו לא לבחור, סליחה, הרבה פעמים בנכון ולא בדבר הקל, אה, הוא יעשה את זה בכל ספר מחדש. אה, נכון, יש יותר מיני לצידו, שזה גם עוד איזה צד מצפוני כזה, אבל בסך הכל זה לא המסע של ארי של כל הזמן להכות על חטא ותיקונים וטעויות, אז אנחנו מגיעים לשביעי. ו... אני כתבתי במפתח לשינוי הפרק האיילה הכסופה, אבל לפני זה עוד יש את הנפילה של הארי. הספר השביעי מתחיל כבר בבעיות, נכון? אצל ארי, בגילויים התפכחות כזאת. וואו, זה לא דמבלדור שהכרתי. הספד, הדודה מיוריאל, נכון? הדברים, ההכנות למה שריטה סקיטר כתבה, כאילו פתאום דמבלדור לא סיפר לי ודמבלדור לא גילה לי, מתחיל איזושהי אה, התבחבשות שלו של מי היה דמבלדור שהוא הכיר, ואיך בעצם דמבלדור אחרי מאז הלוויה שלו, והרי מתחיל שם איזושהי התחלה של משבר, נכון? כי יש לו את התוכנית שדמבלדור השאיר לו. הקרירה. ואז לפני עוד איילה הכסופה, שתכף נקריא קטעים, מגיע אמצע הספר השביעי, ממש האמצע זה 37 פרקים, אז הפרקים של המרכז, ככה 18, 19, 20, 20, כל הגוש הזה של המרכז, אנחנו עוד מגיעים לפרק חיה ושקריו של אלבוס דמבלדור, אוקיי? עכשיו, הארי, בשלב הזה תראו כבר מה הוא עבר, נכון? הוא... בעצם כל הזמן בספקות לגבי דמבלדור, ואז הוא קורא את הפרק טובת הכלל עם המכתב הנוראי על, של דמבלדור לגרינדלוולד. זאת אומרת, הנה, זה כתוב לו בספר, נכון שריטה סקיטר משקרת בהרבה דברים, אז היא משקרת שאריאנה הייתה סקיבית, ושהם כלאו אותה, יש הרבה שקרים, אבל בתוכם יש דברים שהארי לא יכול להכחיש, והרמייני לא יכולה לסתור, נכון? והארי שם בתחושת אובדן, אמון. מה, דמבלדור רצה את אוצרות המוות? לשלוט על המוגלגים? על למען טובת הכלל הזה שהוא המציא זה מה שגרינדלוולד השתמש אחר כך לרעה ויש המון המון גילויים שארי עובר משבר גדול עם עצמו ולפני שאנחנו מגיעים עוד לאיילה הכסופה זה בא לידי ביטוי, נכון, השרביט שלו נשבר במכתש גודריק, הוא חזר למכתש גודריק נכון, איפה שהוא ודמבלדור היו והשרביט נשבר, מה נשאר? נוצת עוף החול החיבור שלו לדמבלדור נשאר, אבל זה מאוד עדין, כי השרביט כבר שבור, הוא רוצה להשליך את זה, ולוולדמורט, נכון, אבל פה בהקשר הזה של האמונה עם, עם דמבלדור, כי שניהם זה הציפור, עוף החול של דמבלדור, מוות ולידה מחדש, והכל אפל שם, מי שיבדוק, הפרקים במכתש גודריק זה חג המולד, אבל הכל האורות בכנסייה קבעו, והכל חושך, וכמובן וולדמורט מגיע, נגיני, הם ניצלים בנס משם, רון עזב, נכון? יש פירוד גם בשלישייה, תכף נדבר על השינוי גם של רון, וארי שמה באמת במשבר, ומתחיל לגלות גם תכף את אוצרות המוות, ולפני זה... זה ממש מתואר בעצם ב... גרמייני מנסה להגיד לו על דמבלדור, מנסה לעודד אותו, היא אומרת לו, דמבלדור השתנה ארי, הוא השתנה, זה עד כדי כך פשוט, אולי הוא באמת האמין בדברים האלה כשהיה בן 17, אבל את שירית חייו הוא הקדיש למלחמה נגד כוחות האופל. דמבלדור הוא זה שעצר את גרינדלוולד, הוא זה שתמיד קרא להגן על המוגלגים ועל הזכויות של בני המוגלגים, שנלחם נגד אתה יודע מי מהרגע הראשון, ושמת בניסיון להפיל אותו. אבל זה לא מעודד את ארי, אם כי אותנו בקריא עם הטעויות שעשינו, שמגלה מי אנחנו באמת, ודמבלדור באמת עשה את הדברים האלה, אבל ארי כל כך אה, להוט שמה, והוא בחוויה של משבר גדול, ואז אנחנו מגיעים לאיילה הכסופה. עכשיו, זה ממש מתואר סמלית, כל החושך הזה שקורה לו, ממש תיאורי החושך, אני מקריא את התחלת הפרק. החושך העמיק עם השעות החולפות עד שהיה כמעט בלתי חדיר. הוא זכר את צליל הגלימה המחליקה על מצע של עלים מתים לפני שנים רבות כל כך. מה זה הצליל הזה? קווירל דה מורט, קווירל דה מורט מהספר הראשון שכבר היה ביער ובא לשתות מהחד קרן, הלבנוון כסוף בקרחת היער. אוקיי, לא סתם היא מזכירה לנו את התמונה הזאת בעקיפין, יש פה איזה רמז. גדול שעוד הספר הראשון שלח אותנו לפה, נכון? הספר הראשון הכין אותנו עם תבנית שנפגוש איילה כסופה, שנפגוש את ארי עוקב אחרי משהו לבנוון כסוף ונגיע לקרחת יער, ויהיה שם משהו, מפגש עם וולדמורט, נכון? שצריך להתגבר עליו וקשור למה שוולדמורט עושה. זה היה בראשון שהיא מזכירה פה, זה היה גם בשלישי, שארי חלם את החלום הזה, זוכרים? שהוא חלם את החלום על ה... הוא הולך ביער בספר השלישי. ויש לו מטטה על ה... מחזיק מטטה, יש המחץ, אבל הוא הולך לקרחת יער, הוא עוקב אחרי משהו לבנוון כסוף, ומגיע אל קרחת יער, נכון, ואז אה, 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 אותו, אותו כאילו סצנה מאוד דומה שכבר הכינה אותנו, אני ממשיך, והיה נדמה לו שהוא שומע זאת שוב. הכה שחורה הייתה החשכה הקטיפתית של הלילה, עד כי יכול היה לטעות ולחשוב שהוא צף בשום מקום שבין נקודת המוצא בהתהדקות לבין נקודת היעד. הוא הרים כף יד על פניו כדי לבדוק אם הוא מצליח לראות את אצבעותיו. זאת אומרת, אנחנו הכי, כן, ה-dark night of the soul, הכי, כאילו, אפל פה. אמרנו, האורות נכבו, החושך האפלה, רון עזב אותם, השרביט שבור, הוא קרא את טובת הכלל ומקבל את התפיסה של ריטה. באמת באמת נמצא במשבר, והוא מבחינתו כאילו התפכח, אבל חושב שהוא התפכח. זאת אומרת, הוא אומר, כי וואו, איך זה יכול להיות, מה דמבלדור עשה? הוא מתרחק מהתוכנית של דמבלדור. ואז, אבל בעומק, אני כותב, במפתח לשינוי, אנחנו מקבלים מלא רמזים לשינוי שכבר דמויות אחרות עברו. כי מה קורה בפרק הזה? אור כסוף חזר והופיע מולו ונע מול העצים. מקור האור, יהיה אשר יהיה, נע בלי רחש. נדמה היה שהאור פשוט מרחף לעברו, ואז יצא מקור האור מבין עצי האלון. זאת הייתה איילה כסופה לבנה, בועקת כמו הירח ומסנוורת, שפסע בזהירות על הקרקע, בדומייה מוחלטת, בלי להשאיר את טביעות רגליה במעטה השלג הדקיק. היא ניגשה אליו, נושאת בגאון את ראשה הענוג ואת עיניה הרחבות וארוכות הריסים, ארי לטש עיניים בחיה, מלא פליאה. לא מוזרותה הפליאה אותו, אלא העובדה שהיא נראתה לו לא מוכרת כל כך, והוא לא ידע להסביר זאת. הוא הרגיש כאילו חיכה לה שתבוא, אבל שכח עד לאותו רגע שהם קבעו להיפגש. ולמה אני אומר זה המפתח לשינוי? כי פה כבר רואים את ה... בדיעבד, נכון? זה איילה כסופה, כלומר סנייפ, שכבר הצד הטוב שבסנייפ, החלק של אהבה ללילי, וזה שהוא עכשיו עומד שם בין השיחים ומגן על ארי, לבקשתו של דמבלדור שעדיין ממשיך להגן על ארי וסנייפ חיכה שם בין השיחים נכון ועשה את הפטרונוס החיבור שלו אל לילי האהבה התיקון האמיתי ההוכחה כאילו לתיקון האמיתי שהוא עשה לא שהוא נהיה אדם טוב אבל שהוא עבר לצד של הטובים ומתחיל לעשות תיקון זה כבר שם ביער זה אותו פרק שרון חוזר איך רון חוזר כי דמבלדור כבר נתן לו את המהמם וידע שכנראה הוא יצטרך את זה כדי לחזור עם האור הכחול של, של המהמם הכל הוא בתוך היער שם אם ארי לא הוא צריך להוציא את החרב, נכון? אם, אם רון לא היה מגיע, מה היה קורה? הארי לא היה תובע. מי היה צריך לקפוץ? סנייפ! סנייפ היה שם מחכה בטח, נכון? אנחנו לא רואים את הסצנה, אבל מי יודעים שהוא היה שם בשיחים, ובטח בלחץ מה קורה כבר עם ארי, תצא מהמים, טוב שרון גם מגיע. זאת אומרת, דמבלדור גם מאחורי הכל שם, פיניאס ניגלוס עם התמונה שמרגל שם בשביל הדיוקן של דמבלדור, נכון? לדעת מתי, ובשביל סנייפ. סנייפ ברקע, רון, הכל שמה כביכול קורים דברים שאנחנו עוד לא מבינים, והם הבסיס לה... לשינוי גם ברמה האלכימית, ברמה, ג'יי uh, רולינג עובדת הרבה עם הצבעים של האלכימיה, האלכימיה זה לא רק אבן החכמים בספר הראשון, שוב זה... איזשהו מסע שהגיבור שלה, שהדמויות שלה עוברים, איזשהו שינוי, טרנספורמציה, שינוי שהוא לכיוון אוקיי? איזושהי שלמות, שהיא עשתה אותו עם הצבעים שמתאימים לצבעים באלכימיה המסורתית, והשלב הראשון באלכימיה הוא השלב השחור. אני לא פותח פה הרצאה חדשה על האלכימיה, אבל מי שמכיר או היה או זה, שישים לב, אנחנו בחשיכה הכי גדולה, כמו שאמרתי, האפלה הזאת של הנפש, כמו הנגרדו, השלב הראשון באלכימיה, ועוברים השלב הבא, הוא השלב הלבן, האלבדו, בלטיליס אלבוס. זה לבן בלטינית, האלבדו, השלב שמאופיין בשטיפה, בירח, בכסוף, בלבנוון, וזה בדיוק מה שאנחנו מקבלים בפרק הזה מהכתיפה, מהחשיכה המוחלטת הזאת, פתאום יש אור, מתחיל איזשהו אור, ורון חוזר, נכון? ומאופיין במים, הארי נכנס לתוך בריכה. וצריך לעבור התנקות, נכון? ושטיפה בבריכה, הטבלה כמעט אם תרצו בהיבט הנוצרי, הוא ורון, הכל היא מתאימה גם אל הצבעים, ויש שם את החרב של גריפינדור האדומה, הזהובה, נכון? מתאים גם לשלב האחרון באלכימיה, לשלב הרובדו, השלב השלישי, וזה התחלה של בכלל בספר השביעי של השלבים האלה, אז היא מתארת את השינוי גם עם הצבעים, סוגר סוגריים כי צריך להסביר על האלכימיה. מה? אוקיי, נכון, אבל לא כל אדמוני זה ככה, אבל אוקיי. ורון, אם אנחנו כבר איתו, אז אנחנו בעצם רואים בעצם ברקע את ה... אחר כך את ה... כמובן החזרה של רון, ותראו, זה, רון ממש עובר את ההתפקחות שלו פה, נכון? כי רון עזב אותם. והוא תמיד רצה לחזור מיד שהוא עזב, וטוב שהיה לו את המהמם, אבל הוא כבר התחיל את החרטה ואת התיקון, חיפש אותם שבועות, והאור הכחול הזה, והדלומינטור וה... המהמם נתן לו לחזור, אבל הוא בעצם עשה את התיקון הזה של השבר מתוך לעזוב אותם, מתוך... והוא מתמודד עם האורקרוקס, נכון? הוא יוצר מה וארי נוראים כאלה, והוא צריך להתמודד עם הקנאה שלו, עם הפחדים שלו, עם הדברים הכי קשים דרך האורקרוקס, ולדקור את העיניים האלה של רידל. העיניים שיש לנו בקמ"ע, ששוב רידל הפך את זה לחפץ, נכון? את העיניים שלו, את הלב שלו, את הכל. ורון גם כן עובר שם תהליך של תיקון ושינוי וחוזר אל השלישייה, ואז הם יוכלו להתחיל לתפקד כמו שצריך. אבל אחרי התיקון הזה, רק רגע, זה עוד לא נגמר לארי, כי רק אחרי שהוא מתחיל האיילה הכסופה, הוא פתאום מתמכר לאוצרות המוות. אוקיי? הוא עדיין באובדן אמונה בדמבלדור, וכשהוא מגלה על האוצרות הוא ממש מתמכר להם, מקריא קטעים. אוצרות המוות השתלטו על מחשבותיו והוא לא היה מסוגל להירגע כל עוד המחשבות הטורדניות מסתחררות בראשו. השרביט, האבן, הגלימה, אילו רק היה יכול להשיג את שלושתם. נכון שלא כדי לשלוט על המוגלגים, נכון שלמטרה טובה, אבל יש פה בעיה, נכון? אני מזכיר, אם נחזור למשפט שכתוב על המצבה של דמבלדור במכתש גודריק, של קנדרה ואריאנה, אמא שלו ואחותו, מה דמבלדור כתב שמה? נכון? כי במקום... אשר עוצרכם בו, שם יהיה גם לבבכם. דמבלדור הזהיר את עצמו וכתב שם, זה גם משפט מהברית החדשה, אה, בהקשרים אחרים אני מדבר עליו ציטוט של ישו, שהוא אומר תיזהרו, כן? איפה שהאוצר שלכם, what you treasure, איפשה, מה שאתה עוצר, הוא גם שם יהיה הלב. הנשמה שלך, ודמבלדור כותב את זה על הקבר שלהם, מצטט וגם רמז לארי, נכון? תיזהר. כי איפה, מה שאתה עוצר זה מה שקרה לדמבלדור. היה חשוב לו אוצרות המוות והקשר עם, גר, עם גרינדלוולד, אבל האוצרות האמיתים שלו עכשיו מתחת לאדמה, מתחת למצבה, נכון? אחותו ואימא שלו, והוא עושה את מסע התיקון הזה. אז הכל מתאים פה, אבל ארי פה מתמכר לאוצרות האלה. בחשכת הלילה מלמל ארי מילים לסניץ' וניסע הכל, הסניץ' עם הכתובת של דמבלדור, אני נפתח, I open at the close, אני נפתח... לקראת הסוף, זה בעברית, וניסה הכל אפילו לדבר לחשננית, אבל הכדור המוזאב לא נפתח. כן, תראו את ההידרדרות שלו, הוא חושב, דמבלדור ישאיר לו משהו לדבר בלחשננית. אנחנו רואים את המסע הזה שלו. ארי הצטער שהצלקת שלו לא בוערת וחושפת בפניו את מחשבותיו של וולדמורט, כי לראשונה בחייו הוא ווולדמורט מאוחדים בכמיהה לאותו דבר עצמו. השחר כבר כמעט עלה כאשר ארי נזכר בלונה. תראו מה מוציא אותו, מה גורם לו להתפכח מזה. יש מישהו שאני זקוק לי, בלונה. היושבת לבדה בתא באזקבאן מוקפת סרסנים, זה לא נכון, אבל זה מה שהם חושבים, אלונה היא באחוזת מאלפוי. ופתאום הוא התבייש בעצמו, בכל סערת הרגשות סביב האוצרות הוא שכח אותה. אילו רק יכלו להציל אותה, אבל על ריכוז כזה של סרסנים יהיה כמעט בלתי אפשרי לגבור. אילו רק הייתה דרך להשיג שרביט טוב יותר. את... תראו, הוא... לרגע אחד הוא מתאושש מהאוצרות, ווואו, זה אשת לונה, אבל זה, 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 הרי, זה לא ארי שהכרנו, טוב, לא נצליח להתמודד עם הסוהר סנים, הוא תמיד זה שנאבק גם במה שנראה אבוד, אבל פה זה לא מצליח, הוא לרגע מתאושש, החוויה של מישהו אחר, זה לא מספיק לו, הוא עדיין המשיך להתמכר. כל מחשבותיו היו על אוצרות המוות כאילו נדלקה בתוכו להבה שדבר לא יכבה אותה. אמונתו של ארי באוצרות וכמיהתו להם העסיקו אותו עד כדי כך שחש מבודד מחבריו ומעיסוקם הכפייתי בהורקוקסים. כפי ותוקפני ערב אחד. ואז הייתם, אז מה מוציא אותו מזה? אז בהתחלה, מה שעוזר שמתח... לו, מבט לפוטר. נכון? שוב, תראו, הדבר החברתי, הוא שומע פתאום רדיו מחתרתי עם פרד, נכון? ו ולופין וקינסטי שקלבולד, נכון? ופתאום יש עוד אחרים שמתנגדים, זה משפיע עליו מאוד, הסיסמה היא אלבוס, שוב, תראו, מתחיל הת... תהליך התיקון, אלבוס, כמו אלבוס דמבלדור ו... ארי כבר כל כך התרגל לבידוד עד שכמעט שכח שיש עוד אנשים הפועלים נגד וולדמורט זה היה כמו להתעורר משנה עמוקה שווה לא אמר רון בשביעות רצון? גדול אמר ארי זה כל כך אמיץ מצידם לענך הרמייני בהתפעלות אם ימצאו אותם והיינו אומרים הנה ארי התאושש יש את השידור רדיו הם איתו אז היה את לונה והיה את השידור רדיו זה לא מספיק לו השינוי וההתפקחות שלו יבואו רק אחרי דובי שוב מוות של אדם אהוב והאובדן ו... כדי לתאר, בצורה יפה, כדי להראות לנו איך זה לא ארי שהכרנו עדיין, והוא מתמכר לאוצרות, מיד רגע אחר כך הם נתפסים לאחוזת מלפוי. ואז באחוזת מלפוי היא שמה אותו שוב מול מראה. תמיד המראות בארי פוטר סמליות, אוקיי? תמיד. בס... כמעט יש משהו סמלי. יכול להיות הראי שלי אנפתה שזה ברור לנו מה זה, ויכול להיות בספר השלישי, כמו שאני צוחק, כתוב, הראי אומר לו... אה, You are fighting a losing battle, dear. אתה, אתה, זה נראה, זה מצחיק על השיער, אתה כאילו, אין לך מה לסדר את השיער, אתה נלחם בקרב אבוד, אבל זה הארי, הוא הזה שתמיד ממשיך להילחם בקרב אבוד, הרי אם מבטא איזה אמת כמו שראינו עם סנייפ, ואז אנחנו נגיע למראה באחוזת מאלפוי. עכשיו, רגע, סליחה, זה אמרתי בעל פה. ארי הוצב מול הראי התלוי מעל האח, ראי ענקי ומוזהב, עם מסגרת מהודרת ומלאת פיתולים וסלסולים. מבעד לחריצי עיניו הוא ראה את השתקפותו בפעם הראשונה מאז עזב את כיכר גרימולד. פניו היו ענקיים, מבריקים, ורודים, לא היה בהם תו אחד שלא הושפע מן הקללה שהטילה על אברמיוני. שערו השחור התארך עד לכתפיו, ועל והליסתו הייתה צללית קהה של זיפים. אלמלא ידע כי הוא זה שעומד שם, הוא היה תוהה מי זה מרכיב את משקפיו. כשכל פניו מסכה נפוחה, ארי הרגיש כאילו הוא מציץ מבין סורגי כלוב. אז זה בפיזי, זה לא ברור לנו. כשאתה קורא את הספר, אתה במתח בהכל, אבל היא שמה אותו מול מראה שהוא אפילו לא מסוגל לזהות את עצמו בהתדרדרות הזאת שלו, אבל אז באמת יבוא, יגיע דובי, ודובי מקריב את עצמו בלי לשאול שאלות. דובי לא יודע את כל התוכנית. נכון? ולא שואל שאלות, הוא פשוט מציל את הארי פוטר והוא עושה את מה שצריך לעשות ומה שהוא תמיד עשה ומוכן לחטוף את הפיגיון בשבילו. דובי החף מפשע, נכון? עם בלטריקס. וזה, נכון, מתחיל את, באמת את התהליך אצל הארי, זה באמת האובדן הזה עושה את זה, ואז אנחנו נראה אותו באמת הארי חפר וחפר עמוק ויותר בקרקע הקשה והקרה וההבנה התגבשה בו. הקצב הקבוע של זרועותיו הכתיב מקצב למחשבותיו, אוצרות אורקרוקסים, אוצרות אורקרוקסים. אבל בתוכו כבר לא בערה הכמיהה המשונה והכפייתית ההיא. האובדן והפחד כיבו את הכמיהה, כאילו מישהו החטיף לה סתירה והאיר אותו משנתו. הוא חשב על זנב תולה שמת בגלל דחף רגעי אחד בלתי מודע של רחמים, דמבלדור ניבא זאת. מה עוד חזה דמבלדור? הארי איבד את תחושת הזמן, הוא רק ידע שהחושך כבר התבהר בכמה דרגות כאשר רון ודין הצטרפו אליו. תראו גם סמלית, כן, החושך כבר התבהר בכמה דרגות לעומת קודים, היא ממש מקפידה על זה תיאורי מזג האוויר, הקרב על הוגוורטס, הקרן האור הראשונה עולה בסוף, נכון, שוולדמורט שוב עושה עבדה קדברה על הארי, וזה חוזר אליו. זאת אומרת, הכל הוא גם עם התיאורים האלה, ופה הארי עשה את ההכרעה, נכון? רק אחרי המוות של האדם האהוב שלה, שעשה למענו, כך. לא הבאתי את כל הציטוטים, תיזכרו, זה ארי פתאום שמבין מי הוא חוזר אל ההבנה, אל מי הוא היה קודם, זה ארי שבוחר בהורקוקסים, שמדבר קודם כל עם גריפוק נכון? בוחר לדבר איתו ומשיג את, ה, את הספל. זה הארי שכבר אומר לאברפורט, לאח של דמבלדור, הוא אומר, אני יודע שאני אמות. יש דברים שגרועים יותר ממוות, אני יודע כבר את זה שנים. שהוא עשה את ההחלטה שלו, הוא עוד לא יודע שהוא הורקוקס, שהוא סוג של הורקוקס, אבל הוא כבר עשה את הבחירה שלו, והוא כבר בעצם הארי שאנחנו מכירים, ואז הוא יצליח גם להוציא מאלנה רייבנק את ה... את המידע איפה, נכון, על העטרת, כי, כי הוא יגיד לה, אני לא רוצה את זה בשביל הרווח שלי. ולגריפוק הוא יגיד, וגריפוק יגיד, אם יש קוסם שאני מאמין שלא רוצה את זה בשביל עצמו, זה אתה, הארי פוטר, נכון? אז, אז אנחנו רואים בחזרה את התכונות שלו, אבל זה היה קטע קשה שהוא עבר שם, וזה מעניין שזה מעורבב ביחד, האובדן האמונה בדמבלדור, וההתמכרות לאוצרות המוות, ואז מתחיל אותו התיקון, שוב, שהרי הלחש האחרון שהארי יעשה, נכון, מה שהוא יעשה עם שרביט הבכור זה לתקן. את השרביט שלו עם נוצת עוף החול ולדבר עם דמבלדור בדיוקן ולעשות בעצם סגירת מעגל ואז מי עוד התוודה אליו מה דמבלדור עושה בקינסרוס? מתוודה בפני הארי נכון? קינסרוס זה היפוך תמיד היו שיחות כאלה שהארי ודמבלדור והארי הוא כאילו המדבר גם שם הארי לומד בקינסרוס עם דמבלדור המת שמופיע אליו נכון? אבל שם פתאום דמבלדור הוא זה שאומר לו נכון, אתה אדם טוב יותר ממני, ודמבלדור מחזק אותו, ודמבלדור מתוודה על כל על הדברים שהוא עשה ועל מה שקרה בעצם עם גרינדלוולד. אז יש לנו שוב מין איזה סגירת מעגל כזאת, וארי חזר להיות, סיימנו את הספר השישי כשארי איש של דמבלדור בכל רמ"ח איבריו. זוכרים? עם סקרימג'ר. את כל הספר השביעי עברנו מסוף השישי, מהלוויה, עברנו עם זה שהארי ממש לא איש של דמבלדור בכל רמ"ח איבריו, זה ממש בולט בקטעים קטנים, הוא, לפני שהוא לוקח את החרב הוא, הוא ממלמל עזרה. הוא ממלמל עזרה בבקשה, לא מגיע שום דבר. תזכרו את ה... תמיד תינתן עזרה באוגוורטס וכולי, אבל הוא כבר לא במקום של נאמנות לדמבלדור שמה, למרות שדמבלדור כל הזמן עזר ברקע. עד המצב שבו הוא בסיום בקינסרוס, דמבלדור שוב יגיד לו כאילו אתה, ראינו את הארי בתור איש של דמבלדור בכל רמ"ח איבריו, ואפילו טוב יותר במובנים רבים. וחלק מהתהליכים האלה שדיברתי, אני אוהב, זה יפה שכל המכשירים הקסומים שהזכרנו עם האווירה, אנחנו חווים את החוויה דרך היצורים והמכשירים. דרך המעמעם הוא לא רק מדליק ומכבה את האור, אלא נהיה עם המסע של רון שם, עם האור הכחול, עם השם שהם קראו לו, עם התהליך התיקון שלו. דרך הפטרונוס, נכון, אז אנחנו שוב, נ, נ, דרך הפטרונוס של סנייפ נתחבר לצד הטוב שבסנייפ, שהוא רצה תמיד להחביא, את האיילה, את החיבור שלו, אל לילי. דרך ההגיגית נלמד על הטעויות שאנשים עשו ועל התיקונים גם כמו שראינו עם סנייפ, כמו שראינו עם ברטי קראוץ', זאת אומרת זה, המכשירים הקסומים מקפיאים איזשהו רגע בזמן או מתארים לנו איזשהו תהליך שדרכו אנחנו חווים את ההתפכחות בין השאר. אבן האוב, נכון, עם ארי שהשתמש בהם כדי להחזיר את ההורים שלו כי הוא כבר החליט שהוא חייב למות אוצרות המוות, כמו שהזכרתי, כמובן, נכון, או סוהרסנים עם דדלי, למשל, נכון, הסוהרסנים כמראה שמאפשרת לך לראות מי אתה, סוהרסנים כחוויה חיובית בהקשר של, ד... של דדלי, כשיש את הארי לידו. רוחות הרפאים, נכון, שהם רואים לנו את המצב התקוע של אלה שלא הספיקו ויהיו כמו הברון תקועים עם השלשלאות שלהם, כמו הגבירה באפור, אלנה רוונקלו, נכון? היא, גם היא מתוודה שם לאר, היא ממש מתוודה. תזכרו, היא אומרת, אני גנבתי את זה מאמא שלי. חשבתי שאני אהיה יותר חכמה. היא מתוודה שהיא נתנה את זה לתום רידל, וכאילו עושה תיקון, אבל מאוחר מדי לחלק מהדברים. אבל שוב, אנחנו חווים את זה דרך הרוחות. ראי אויבים שהזכרתי עם סנייפס. זאת אומרת, זה דוגמאות, הם מאפשרים לנו איזושהי חוויה פנימית של הדמויות וגם בהקשר הזה של שינוי והתפכחות. ועכשיו דיברנו, בהתחלה אמרתי עוד לא דיברנו על ארי אז כמעט עוד לא דיברנו על וולדמורט, נכון? עכשיו על וולדמורט מצד אחד אין הרבה מה להגיד כי הוא לא עבר שום תיקון. אבל הבעיות שלו עוד התחילו נכון בכלל בתפיסה שלו התפיסה שלו לא מאפשרת שינוי. למה? כי הוא, ראינו את זה כבר עם קווירל שמצטט אותו איש צעיר וטיפש הייתי אז מלא רעיונות טיפשיים על טוב ורע הלורד וולדמורט הראה לי כמה אני טועה. אין טוב ורע, יש רק כוח ואנשים שחלשים מכדי לקחת אותו. אם אתה רק חושב במונחים של כוח וחולשה, שהוא נשאר ככה עד השביעי. זה בדיוק מהמילים שוולדמורט ש... אומר להארי בסיום. דמבלדור היה חלש מדי בכדי לקחת את מה שהיה שייך לו. הארי מנסה לדבר איתו על מוסר, על דמבלדור היה הגון. נכון, הוא לא מבין חרטה, אבל בשביל החרטה צריך בכלל תפיסה של טוב ורע. צריך בכלל איזו תפיסה מוסרית, שאתה תרגיש בושה, שאתה תרגיש לא בסדר, שיתעורר מצפון. אצל, אצל וולדמורט זה בהקצנה, נכון? רק מזוקק לכוח, וזה חלק מה, מהעניין. הוא לא מסוגל. וארי, התחיל להיות כמו הרמיוני, הוא זוכר את הערת שוליים שהרמיוני קראה בספר על האורקוקסים, שאמרה, אפשר לתקן, הדרך היחידה לתקן את הנזק לנשמה, הוא אם תתחרט באמת. וארי באמת מציע את זה לוולדמורט בסוף, ועושה איתו שיחה. ומסביר לו, אבל התכוונתי למות, וזה מה שעשה את ההבדל. עשיתי מה שאימא שלי עשתה, הם מוגנים מפניך. לא שמת לב שאף אחד מהלחשים שהטלת עליהם לא החזיק מעמד? אתה לא יכול לענות אותם, אתה לא יכול לגעת בהם, אתה לא לומד מהשגיאות שלך, רידל. אתה מעז? נכון, הנה הוא קורא לו תום רידל, הוא נהיה איש של דמבלדור, כמו שאמרתי. כן, אני מעז, אמר ארי, אני יודע דברים שאתה לא יודע, תום רידל, אני יודע הרבה דברים חשובים שאתה לא יודע. רוצה לשמוע כמה מהם לפני שתעשה עוד טעות גדולה? אתה חושב שאתה מכיר יותר קסמים ממני? הוא אמר, ממני? מהלורד וולדמורט שביצע קסמים שדמבלדור עצמו אפילו לא חלם עליהם? או, הוא חלם עליהם, אמר הארי, אבל הוא ידע יותר ממך, ידע מספיק כדי לא לעשות את מה שאתה עשית. אתה מתכוון שהוא היה חלש, צרח וולדמורט, חלש מכדי להעז, חלש מכדי לקחת את מה שהיה יכול להיות שלו, מה שיהיה שלי. לא, הוא היה חכם יותר ממך, אמר הארי, קוסם יותר טוב, אדם יותר טוב. תוכניתו של דמבלדור השתבשה, הארי פוטר. כן, היא השתבשה, אמר ארי, אתה צודק, אבל לפני שתנסה להרוג אותי, אני מציע שתחשוב על מה שעשית. תחשוב וכדאי לך לחוש קצת חרטה, רידל. מה זה? מכל הדברים שארי אמר לו, מעבר לכל תגלית או הקנטה, דבר לא הדהים את וולדמורט כמו מה שאמר עכשיו. זה הסיכוי האחרון שלך, אמר ארי, זה כל מה שנשאר לך, ראיתי מה יעלה בגורלך אחרת. בקינסקרוס, זוכרים את התינוק הנורא הזה? נסה להיות בן אדם, נסה, נסה קצת חרטה. אתה מעז אמר שוב וולדמורט? וכמובן הוא לא עושה ופשוט צועק אבדה קדברה למרות שארי מסביר לו שהשרביט לא שלו זה כבר לא עוזר כלום כמו בהתחלת הספר הראשון שוב הוא יצעק אבדה קדברה שוב זה ריבאונד יחזור והפעם יהרוג אותו באמת כי הושמדו האורקוקסים, ו... מעניין, כן, שוב, משהו נוצרי כזה, אפילו לוולדמרד היא, רצ... היא כאילו נתנה הזדמנות לתיקון, למרות שהיא יודעת שאין הזדמנות ברעיונות. אה, אה, לפני רולינג אני רוצה שנשמע את שירה וולוסקי, שירה וולוסקי, פרופסור באוניברסיטה העברית, כתבה ספר מעולה על הארי פוטר באנגלית, נקרא The Riddles of Harry Potter, ממליץ לקרוא, והיא אומרת, מה ההשפעות של הכוח ההרסני? פאוור, כן? בהארי פוטר התוצאה המכרעת אחת מרכזית היא בידוד. הכוח מנתק את העצמי מאחרים, כשם שהאהבה קושרת את העצמי אל האחרים. נכון? וולדמורט התנתק, מבודד מכולם, מתוך המקום הזה של הכוח ואי הבנה אצלו של העבודה, אהבה. מערכת היחסים של וולדמורט אל האחרים, אומרת וולוסקי, היא כזו של כוח, וזה בתמורה מנתק אותו מאחרים, יש לו השתוקקות מוחלטת לשליטה, אבל למעשה זהו היצר לכוח ששולט בו. זה מעוות ומגביל באופן עמוק את מה שהוא מסוגל להבין. הוא עושה רדוקציה של הכל למונחים של כוח אשר לבדו מכריע עבורו. ונכון, הוא ממש שם את זה בתוך חפצים, היא אומרת, נכון, הוא הופך את הנשמה שלו חילק אותה ושם אותה בחפצים, שהחפצים הפכו להיות בשליטה עליו. נכון, הוא כאילו רצה לא למות, ומתוך זה הכל הוא תלוי באותם חפצים ובתוכם אה, החביא. ממש איזשהו היפוך כזה, כן. נכון, זה נכון, הערה טובה, הוא תמיד, תמיד, כל הדברים, הוא תמיד, הוא תמיד יתפוס את זה, אף פעם לא בבחירה, ארי אומר לו בספר השני כבר, עם תום רידל, הוא אומר לו, אה ah, נכון, טעיתי, שכחתי שדמעות של עוף חול מרפאות, הכל אצלו במונחים של, אוי נכון, הייתי צריך לדעת שיש קסם עתיק כזה שאימא שלך הפעילה, אוי נכון, לא זכרתי ש... שה... הכל הוא במונחים של שגיאות שעשיתי, אבל עכשיו אני אתקן אותם בלי היבט... של מוסר, בלי היבט באמת של משהו משמעותי, הוא לא מסוגל להבין. ויש משהו יפה בעיניי שסיימנו עם התיאור הנורא הזה של וולדמורט כתינוק, כילד כי נכון שאי אפשר, הוא התחלחל, אנחנו בקרינסטרוס סוף סוף ראה את הדבר שהשמיע את הרעשים, זה החלק של הנשמה של וולדמורט שבתוך וולדמורט, החלק האחרון. הייתה לו צורה של ילד קטן ועירום, מקורבל על הרצפה, אורו חשוף ומחוספס, כאילו קילפו את השכבות החיצוניות, והוא שכב ורעד מתחת למושב שבו השאירו אותו, בלתי רצוי, תחוב במקום שעין לא תראה אותו, נאבק רק כדי לנשום. אבל ארי הציץ מעבר לכתפו, אל היצור הקטן והפגוע הרועד מתחת לכיסא. מה זה פרופסור? משהו שכבר אין בכוחנו לעזור לו, אמר דמבלדור. וזה יפה, שוב, היא עושה, כאילו בחרה מכל הדימויים, את הדימוי הזה של ה... תינוק שלוק כזה, פגשנו אותו גם ברביעי משהו דומה, מי שזוכר, שזנב תולה מפיל ליורה, והחוויה הזאת שלנו, וזה, התחלנו את הספר הראשון עם הילד שנשאר בחיים, התינוק הארי ששרד בזכות האהבה של אמא שלו, וסיימנו את הספר עם התינוק הנשמה הקרואה של וולדמורט, התינוק שאי אפשר לעזור לו, המקולף, הלא מפותח הזה, נכון, התקוע באותו מצב, ארי התבגר, התפתח, עשה תהליכים, הרבה דמויות, לא וולדמורט, הוא נשאר במובן הזה, נכון, משהו, זה אה, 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 דימוי חזק מאוד של הילד הזה שאתה לא, לא יכול לעזור לו, למרות שהיו את ההזדמנויות שראינו לאורך הדרך, אבל היה את האופי. ו... אה, למה זה היה חשוב לך לכתוב על אכזריות ומעשים בלתי אנושיים? שאלו פעם את הסופרת, היא אמרה, אני לא בטוחה למה, אבל זה הדבר שרציתי לכתוב עליו יותר מכל. וזה נוגע לבחירה. אתם רואים שוולדמורט, אני מניחה שאנחנו הולכים לכנות אותו פסיכופת, אבל הוא אכן כזה, במובנים רבים. הוא מה שהוא, והוא מעבר לגאולה. אף על פי שזה הארי פוטר, ובגלל שאני יכולה להרשות לעצמי חירויות, כי יש קסם בעולם שלי, זה מופיע ממש בסוף של הספר השביעי, שהוא אכן קיבל הזדמנות לתיקון וגאולה, בגלל שהוא לקח אל תוך גופו את הטיפות של התקווה והאהבה. המראיין שואל את הדם של הארי, מהרביעי, נכון, אומרת הסופרת זה, אומר שאם הוא היה יכול לגייס את האומץ להכות על חטא ולהתחרט, הוא היה בסדר, אבל כמובן הוא לא יעשה זאת. וזאתי, זוהי הבחירה שלו. אבל אנשים מסביבו זה הדבר שיותר מעניין במובן מסוים. אנשים שנמשכו אל הרשע בשביל הגנה, בשביל כוח, בשביל סדיזם, האנשים שיש להם ברירה, שעשו בחירה, כמו המלפואים של העולם הזה, ואני חושבת שזה מה שתמיד שווה לבחון, למה אנשים בוחרים לעשות את ההחלטות האלו. אז אנחנו רואים, כן, שוב את ה... יש הזדמנות, אבל אין הזדמנות, זה לא מתאים לדמות של וולדמורט, אבל אנחנו רואים ה... גם פה את ההיבט של הבחירה והאופי שלו, שהביאו למצב הזה שאפילו הוא לא יכול היה כבר להתחרט תקוע במצב הזה אה, לנצח. ו... על סנייפ דיברנו הרבה, אבל יש משהו מעניין שלא מספיק, אמרתי כל הזמן, האובדן והאבל, אתה חייב, לא הספיק לסנייפ היחס של לילי. לילי הביע אליו בוז נוראי. הוא פתח את פיו ומחכה ליד מועדון גריפינדור, כן? אחרי שהוא קרא לבודסטמית. אני לא יכולה יותר להעמיד פנים, אתה בחרת בדרך שלך, אני בחרתי בשלי. לא, תקשיבי, לא התכוונתי לקרוא לי בודסטמית, אבל אתה קורא לכל מי שנולד כמוני בודסטם. סברוס, במה אני שונה מכל האחרים? הוא נאבק בעצמו וכמעט דיבר, אבל הילי נתנה בו מבט מלא בוז. היא הפנתה את גבה וטיפסה אל החור שמאחורי התמונה. זו הפעם האחרונה שהם היו כאילו ביחד ובקשר, והיא נתקעת הקשר, הבוז הזה, המוסרי, לא הספיק. וזה חוזר אל, אל דמבלדור אחרי שהוא מבין שהנבואה תהיה על, על האימא של, על לילי בעצם. והוא מגיע אל דמבלדור, ודמבלדור אומר, אם היא יקרה לך כל כך, אדון וולדמורט ודאי יחוס על חייה, האם לא תוכל לבקש שירחם על האם בתמורה לחיי הבן? אני כבר, כבר ביקשתי ממנו. אני ניגל ממך, אמר דמבלדור, והארי מעולם לא שמע כל כך הרבה בוז בקולו. נדמה היה שסנייפ מתכווץ קלות. אז צריך היה את הבוז של דמבלדור ואת הבוז של לילי, אבל גם זה לא הספיק, כי התהליך, זה התחיל את התהליך, אבל באמת עצם המוות שלה והרצח שלה הוא נכון מה שהטריגר שגרם לסני באמת לעבור צד, באמת להשתנות במובן הזה. <אח> נכון, זה אחרי הבוז, אבל לא הספיק הבוז של לילי, אלא רק הידיעה שבגללו היא הולכת להירצח, ועצם זה שהיא באמת בסוף נרצחה, אתה צודק שהוא חזר לפני. ואז תסת... תסתיר את כולם, הוא קרקר, תשמור עליה, עליהם במקום בטוח, בבקשה. ומה תיתן לי, סוורוס, בתמורה. בתמורה סנאי באה בדמבלדור והארי ציפה שימחה, אבל אחרי דקה ארוכה הוא אמר... מה שתבקש, והוא באמת מתחיל את התיקון, והוא באמת חוזר אל דמבלדור אחרי הרצח, אפילו לא כנקמה, הוא לא ידע שיש אורקוקסים. מי שיבדוק, אפילו בעלילה, ברמה העלילתית, ברור שמה, כי, כי הוא אומר, אדון, אריל פוטר לא צריך הגנה, אדון האופל הלך, ודמבלדור הוא זה שאומר לו, אדון האופל עוד ישוב, כי דמבלדור ניחש וחשד באורקוקסים, וסנייפ חזר באמת בתור תיקון. שוב, זה לא אומר שהוא לא אדם נוראי ומתעלל בכיתה והכל, אבל את המהלך הזה, את עבר, וזה אחד הסיבות שהוא מעניין ככה אה, אותנו, והוא ממש אומר, חשבתי שאתה תשמור עליה כשהוא חוזר לדמבלדור אחרי הרצח. בנה נשאר בחיים, יש לו העיניים שלה, בדיוק. אתה זוכר את סיוון וצורתם של העיניים של לילי אבנס? די, שאג סנייפי איננה, מתה. האם זאת חרטה, סברוס? הלוואי, הלוואי שאני הייתי מת. ובאמת, בסוף יקדיש את חייו וימות לזה. שוב, שימו לב, מי מוודא את סנייפ? דמבלדור פה, נכון, אז הוא גם צריך תהליך הווידוי, ואז, אבל לארי הוא לא מוכן בחייו, אבל ברגע האחרון, המשפט האחרון שלו, קח את זה. נכון? look at me, תביט, תביט בי עם העיניים, נכון? וקח את זה, ואז הוא מעצמו, הוא לא מסוגל בחייו, אבל נותן לארי את ה-20 קטעי זיכרונות מהחיים שלו, מאוד בכנות, הרבה מעבר לעלילה ולדעת איפה על האורקרוקס והכל, אלא את, את, את סיפור חייו, אבל הוא לא היה מסוגל לזה בחייו, כן? כמו רוחות הרפאים, שרק אחר כך חיות בחרטה. הוא השחיל לעשות את התיקון, הוא התוודה בפני דמבלדור, אבל השביע אותה, עוד אל תגיד לאף אחד אף פעם, במיוחד לא בשביל הפן של, של ג'יימס. ורונינג אה, אמרה עליו, אני חושבת שהמצנפת המיון ממולחת, אבל סנייפ אכן העביר את עצמו גאולה, רדים עם סלף, והמצנפת כשלה לקחת את זה בחשבון. ובריאיון נוסף היא אמרה, רציתי שתהיה גאולה, רציתי שתהיה סליחה, ואריס סולח, אפילו שהוא יודע שעד הסוף סנייפ תיעב אותו באופן... בלתי מוצדק. אז אני לא יודע אם אתם כקוראים, כקוראות, כי זה נשאר תמיד שאלה וכל קריאה בחדש עד כמה אנחנו סולחים לו לא, או לא סולחים, ובתהליך הרגשי שקורה לנו תמיד עם הדמות הזאת, אבל בספר ובתבנית כן היה שם כן איזושהי התפקחות ושינוי, לפחות במושגים מסוימים, ווולוסקי אמרה, שוב, אם אני חוזר אליה עם סנייפ עם ההגדרות, היא אומרת, הספרי הארי פוטר הדמויות או שהן אה, חפצות כוח, כן, פאוור, או לחליפין הן מחפשות אהבה. כוח ואהבה לא יכולים לשכון יחד באותה הנשמה, השניים לא מתקיימים במשותף. והיא ממשיכה, סנייפ אכן היה נסיך חצוי, חצוי במאבק כנגד עצמו, לחות בכפל פנים, סברו סנייפ נותר קטוע לשתיים סברד, נכון? חצוי. כמו השם שלו, באמת כפול ומחולק, בין השנאה לאביו של ארי והאהבה לאמו, בין ההתלהבות שלו מכוח לבין ההקרבה למען האחר. סנייפ מראה את שני המסלולים שנפתחים לאורך ספרי הארי פוטר, ומהו בסופו של דבר, החל... מהי החלוקה המוסרית ביניהם וההכרעה ביניהם, שהאהבה והכוח מצביעים לכיוונים שונים זה מזה, ואינם יכולים להתקיים יחד בשלום, באותה הנשמה. שני הדחפים האלה, היא ממשיכה, מוסריים, אהבה וכוח, לא יכולים לחיות יחד בחזה אחד. לא בלי שאחד יבגוד באחר. ואכן עבור סנייפ, לשרת את וולדמורט פירושו לבגוד בלילי. על ידי העברת החלק מהנבואה שהוא הצליח לשמוע. סנייפ מוביל למותה של לילי. ובכל זאת, אהבתו ללילי בסופו של דבר, גוברת על השעבוד שלו, אל הכוח. זהו הרצח של לילי שמוביל את סנייפ לנטוש את וולדמורט ולהתחייב ולהקדיש את עצמו. לדמבלדור. נכון? אז זה שוב המסע הזה שכל כך בעיניי מרתק אותנו בדמות הזאת, כי יש בה את הגם וגם הזה, ויש הרבה דמויות שמשתנות, אבל הדמות של סנייפ זה נשאר ככה מורכב, ודווקא בגלל שהוא לא נהיה אדם טוב ומורה טוב ואיש נחמד, אלא נשאר מריר ונקמן ביומיום, אבל בכל זאת הוא נאהב, על ידי אימא שלו לפחות, ואהב, ומצליח לעשות, לגייס אומץ, נכון? בשביל אה, להשתנות. והזכרתי הרבה את דמבלדור, אבל כמו מגיע לו גם הרצאה משלו, אבל אנחנו באמת רואים דרך הסיפור שלו, נכון, את הנקודות ההכרעה בחיים שלו, את התיקון, ושוב אותו המוות של אדם אהוב, אחותו. הוא שמאפשר לו, נכון, והסיפור האהבה שלו לגרינדלוולד ומה שקורה מזה וההתפכחות מזה, הם אלה שמאפשרים לו בסופו של דבר כן להקדיש את חייו עם כל הבעיות, עם כל ההתנהלות שלו, אבל בסופו של דבר אנחנו רואים דמות שהקדישה את רוב חייה לבחירה בנכון ולא בקל. וכמובן uh, אפילו גרינדלוולד, אני לא אספיק להקריא את כל הציטוטים, אבל גרינדלוולד גם הוא, נכון, קיבלנו את החוויה שאפילו גרינדלוולד, לעומת וולדמורט, נשאר אנושי, עשה דברים נוראיים, אבל בסופו של דבר מתחרט, דמבלדור אומר שהוא שמע שהוא התחרט בכלא, בנירמנגרד שהוא נקלע שמה, והוא משקר לוולדמורט, נכון? הוא משקר לוולדמורט וממש אומר לו, חשבתי שתבוא במוקדם או מאוחר, אבל המסע שלך היה לשווא, אומר גרינדלוולד, הוא מעולם לא היה בידי, ש וולדמורט, תקבל את המוות בברכה, אבל המוות שלי לא יקרב אותך אל מחוז חפצך. יש כל כך הרבה דברים שאתה לא מבין. מי ששאף לאוצרות המוות, נכון, ומי שעשה דברים כל כך נוראים, בכל זאת, בסופו של דבר, ארי אומר אולי בגלל אהבה לדמבלדור, נכון, אבל יש לו צד שנשאר אנושי וחרטה, ושוב, זה לא, זה לא מוחק את מה שגרינדלוולד עשה, אבל זה נותן לנו אליו איזושהי אפשרות אחרת לתפוס אותו לעומת וולדמורט. לעולם לא תנצח, לא תוכל לנצח השרביט לעולם לעולם. לא יהיה, שלך הוא אומר. וכן, אה, זה ארי עצמו אומר, תראו, זה ארי שמלווה את דמבלדור, אומרים שהוא הביע חרטה, דמבלדור אומר, או שמא, רק שנייה, או שמא למנוע, אני אקריא, אומרים שהוא הביע חרטה בשנים מאוחרות יותר כשישב לבדו בתאו בנירמנגארד, אני מקווה שזה נכון, אני רוצה להאמין שהוא הכיר בזוועה ובחרפה שבמעשיו, ואולי אותו שקר לוולדמורט היה דרכו לנסות לכפר, למנוע מוולדמורט לקחת את האוצר. או שמא למנוע ממנו לפרוץ לקבר שלך, הציע ארי? דמבלדור מחה את עיניו. נכון? זאת אומרת, שוב ארי מחזיר אותנו אל האהבה, ארי המוודה, אם נרצה. ואז ראינו שברטי קראוץ' מתוודה, וסלאגורן מתוודה בפניו, וקריצ'ר מתוודה בפניו, ורון מתוודה בפניו, ויש ממש וידוי שלא הקראתי את כולו יפה שם כשרון חוזר ומספר את הסיפור שלו, מה קרה לו כשהוא עזב אותם, הגבירה באפור שמתוודה, סנייפ, שמתוודה בפני דמבלדור, מעביר אותו אליו, ודמבלדור עצמו בקרינסוס, זאת אומרת, יש משהו נורא יפה, כן, בחרתי פה שבע דמויות, יכול להיות שיש עוד, אבל אנחנו רואים את התהליך הזה של הארי, שזה די מפתיע, הארי אבל בסיטואציה שבה הוא נמצא ובתפקיד שלו ובמי שהוא כילד שנשאר בחיים, אנחנו חווים את התהליכים האלה של הדמויות שמאפשרות לחלקם גם להתפכח ולהשתנות. אז אם אני בסיכום שלי, שוב ראינו נכון דמבלדור שבוחר בקל בהתחלה עם גרינדלוולד ואז בוחר בראוי בעקבות המוות של, של אריאנה, גרינדלוולד שבחר בקל ואחר כך במאסר עולם וראינו חרטה ותיקון, ראינו את סנייפ שבוחר בקל ואחר כך... נכון, אחראי לרצח לילי ועושה את התיקון שלו. ראינו את רגולוס, נכון, מצטרף לאוכלי המוות, אבל אז אחרי הרצח הכושל של קריצ'ר משתנה. סלאגורן שהזכרתי כאן, והרצח של לילי, כמעט אצל כולם, יש כאלה שלא, אצל פרסי לא נרצח מישהו ממש. יש דמויות שעשו את השינוי, אבל רובם זה משהו שמאוד משפיע. ואותו ארי, שאפילו כמו שראינו בהתחלה, מתפתה לאוצרות, והרצח של דובי, בעצם מביא אותו ככה, מאפס אותו ככה, ואז הוא חוזר אל התלם שהכרנו ומסיים את הספר במקום אחר לגמרי. אז, ואני היום לא הספקתי להזכיר, אבל חוץ מדרקו, נכון, יש דמויות שזה פשוט, יש את אוכלי המוות שזה לא מעניין, אבל יש כאלה כמו פאג', קיבלו הזדמנות מדמבלדור, אבל הוא לא עובר לצד. הוא ממשיך להאשים את הארי ודמבלדור, הוא לא, למרות שהוא מגלה שהוא טעה, הוא מבין שהוא טעה שוולדמורד חזר, אין אף פעם תיקון שראינו בספר, אין אף פעם שינוי אמיתי, לוציוס ונרקיסה שהזכרתי, פטיגרו, שנכון, ברגע האחרון הוא ריחם, ברגע של רחמים הוא לא הרג את הארי מהפחדנות שלו, כמו שקראנו אותו כל הספר, האם הוא באמת היה משתנה כבר? היו לו המון הזדמנויות. סביר להניח שאחרי שהוא היה מהסס לרגע, כי הוא לא אוכל מוות אולי רגיל, הוא מהסס והיה עושה את זה, ובסוף הורג אותו, אבל פה הוא לא קיבל הזדמנות. ופטוניה שהזכרתי, נכון, שתקועה בתיקון הזה, אז יש לנו מגוון של דמויות. אגב, תשימו לב, אני היום הזכרתי, רוב הדמויות שהשתנו היו דמויות גבריות. נכון? מעניין מאוד, כמעט לא הזכרתי דמות מרכזית שהיא נשית, זה משתנה בספרים הבאים כנראה, כי מי שקורא את כיסא פנוי, את סטרייק, את uh, מעשיות בידל הפייטן אפילו, אנחנו נראה דמויות נשיות הרבה יותר, uh, uh, דמויות נשיות שרואים את מסע ההתפכחות שלהם והשינוי הרבה יותר מאשר בהארי פוטר, אז זה ככה איזושהי השלמה יפה, והציטוט שאיתו, אני רוצה לסגור את המצגת בדקה האחרונה שלנו, אם התחלנו מלפרש את הארי פוטר מתוך uh, סטרייק, כי יש הרבה קשרים אגב בין הספרים לארי פוטר, לא ברמת הקסם והעלילה, אלא היא מתייחסת אל הספרים בעומק אחד לשני, אז נסיים בכיסא פנוי בספר שהיא הוציאה אחרי הארי פוטר, שוב ממליץ ספר מורכב קשה אבל מצוין בעיניי, ואנחנו נראה שמה כמו שמסכמת הסופרת על הספר הזה, אבל גם על הארי פוטר, אחד הדברים שחשבתי עליהם הרבה כשכתבתי היה כמה קשה זה לשנות את חייך, את חייך אפילו כמבוגר. אף על פי שחלק מהאנשים מתמודדים עם מכשולים הרבה יותר גדולים בניסיון לעשות זאת מאשר אחרים. רציתי להראות איך בני אדם יכולים להיות בעלי רגשות מכוערים שהם אולי יעדיפו או לא להכיר בהם, להראות כיצד כולנו שבויים בבעיות האישיות שלנו ומוגבלים על ידי ניסיון החיים שלנו. אבל שום דבר מכך לא צריך למנוע מאיתנו לעשות דברים נפלאים. שלמות אינה נדרשת כדי ליצור שינוי אמיתי ומתמשך בחיים שלנו ובחיי אנשים אחרים. והיא מסבירה על אחת הדמויות של הסמנטה, היא אומרת, היא יכולה הייתה להציל את חיי הילד הקטן אבל, אבל ההכרה הזאת מתנגשת בשאננות ושביעות רצון העצמית שלה והיא רוצה להיות מעורבת במשהו גדול יותר מאשר עצמה. אני מניחה שזו התשובה האמיתית שלי לחלק השני בשאלה שאיך לדעתך אנחנו יכולים להתרומם מעל או לצמוח מתוך הצדדים הבזויים באנושות, אנחנו צריכים להפך מעורבים במשהו גדול יותר מאשר עצמנו, שזה גם נורא בולט ב"הארי פוטר", נכון? היכול, היכול, היכולת של דמויות להיות מעורבים במשהו גדול יותר מהחיים של עצמם הוא איזשהו בסיס שמאפשר להם גם שינוי, מאפשר להם התפתחות, מאפשר להם לבחור בעצם בנכון ולא בקל. אז ראינו שוב שההתפתחות בהארי פוטר, אני הראיתי קשורה תמיד לאמת כמעט, לאיזשהו גילוי על עצמנו, ונפתח פתח לשינוי, לא תמיד לוקחים אותו. דיברנו על זה שזה קשור לבחירה בנכון, למעבר בין הבחירה בקל לבחירה בנכון. הזכרתי שהטריגר הוא הרבה פעמים אבל, שילוב של אובדן ואהבה, שהם אלה שבכלל יאפשרו, לא תמיד, אבל ייתנו לך אפשרות לשינוי, אם תיקח אותה, וכדי לקחת את אפשרות השינוי צריך הרבה אומץ, כמו שקראנו את פטריק מקולי, נכון? אתה צריך לגייס את האומץ בשביל החרטה הזאת, בשביל התהליך של השינוי בהתנהגות שלך, בשביל להכיר בדברים, ו... בסופו של דבר זה נדיר, גם בהארי פוטר שינוי, אבל זה משהו מכריע ומשהו שכאילו מוצג באחד הנושאים המרכזיים בסדרה. זה השקופית האחרונה של כל ההרצאות שלי, שזה נושאים שאתם מכירים, נושאים בהארי פוטר גדולים, שאני לא מפתיע אתכם שיש אותם, ואני חושב שהבחירה כן, מול גורל, הבחירה המוסרית בין הנכון לבין הקהל, הגזענות והדעות הקדומות, מוות ואובדן, הכוח של אהבה והאהבה מול כוח, כמו שראינו. והשינוי, אז השינוי נכנס פה, זאת אומרת, כדי לעסוק בשינוי, כדי לעסוק בהתפכחות, דרך הספרים שלה, נכון, אנחנו רואים את זה, שזה נוגע בנושאים הגדולים שלה, זאת אומרת, חלק מהעיסוק שלה במוות ואובדן, הוא איך האובדן של מישהו קרוב לי, יכול בכל זאת ליצור אצלי. תהליך של שינוי או להסתכל מחדש על הדברים. אם נאהבתי או אם אני אוהב, זה אפשרות שלי וכלי שאני יכול להיות לעשות את השינוי. זאת אומרת, גם נושא העומק הגדולים בארי פוטר, אפשר להוסיף פה עוד כמובן, חברות, נכון, נאמנות, משפחה וכולי, הם נושאים שההתפכחות שה נוגעת בהם ודרכם מעמיק את החוויה שלנו מהספרים. אז אני רוצה להגיד לכולכם תודה רבה רבה רבה. ו... מזמין אתכם, אני יודע שהיו כאלה שרצו לשאול שאלות ולא הספקנו, אז מזמין אתכם גם, יש את האתר שלנו ואפשר לכתוב לי במייל, אפשר לראות בפייסבוק, לעקוב, ויש שם עוד מאמרים ומידע מוזמנים, יש סימניות מתנה גם מי שרוצה של הינשוף הזה.